המשתנה של מתאם עם עצמו כמה הוא? אחד. אם אני לוקחת דיאטה, נגיד, לא יודעת, משתנה שאני עושה עם עצמו, יש לי משקל לפני ומשקל אחרי, נניח, והמתאם זה אותו בן אדם, משקל פעמיים. אבל אחר כך המשקל מתברר שבמשקל האחד הוא תמיד נותן מינוס 5, אוקיי? הוא נותן פחות 5 קילו. אז אני יודעת שהמשקל עם עצמו הוא 1. אם אני מורידה 5 קילו אצל כולם, מה יהיה המתאם החדש? בדיוק. שם אמרו הפוך, שם אמרו משהו כזה. אני לא זוכרת מה היה, אבל הכפילו פי 2. הכפילו פי 2 או חילקו פי 2. אז עכשיו גם כן, מה קורה עם משתנה עם עצמו, שאתה מכפיל אותו פי 2 או מחלק ב-2? המתאם נשאר אותו דבר. לכן המתאם שם יישאר אותו דבר. זאת אומרת, מה שאמרו שם טרנספורמציה ליניארית, שלקחו את המשתנה ואמרו לו, אוקיי, המשתנה הזה עכשיו נקרא לו ABC, אבל הוא מה? אותו דבר כמוכפל במה? ב-2. הערכים שלו הם אותו דבר, אם תכפיל אותם ב-2, זה כבר לא יהיה קילומטר, זה יהיה סנטימטר, לא משנה. אבל עדיין המתאם יהיה אותו מתאם, כי הכפלה של ערך קבוע לא משנה את גודל המתאם. זה כמו לשנות את ה... מה כן משנה? מסנטימטרים בלכירה. בדיוק. אם אני משנה... וזה, אתה קורא לזה משהו... זה כן משנה. אם את משנה רק תצפית אחת, כן. אבל אם את משנה את כולם, זה מצטמצם. אוקיי? אז תזכרו תמיד שבטרנספורמציה ליניארית, אנחנו בעצם לא משנים לא את המתאם, לא את זה, רק אם מכפילים בערך שלילי, וזה לא נעשה בדרך כלל. זאת אומרת, אם תזכרו, אותה עוצמה, אותו כיוון, אותו דבר. עד פה ברור? כן. אוקיי. אז עכשיו, אז עד פה הסתדרתם טוב עם שיעורי בית? החומר ברור? כן. אוקיי. עכשיו אני עוברת אתכם למשתנה מקרי בדיד. עכשיו, יש לכם שיעור נוסף, זה קיבלתם ממני שיש לכם שיעור? במאי, לא? יפה. אני אראה מבחינת הקצב, מאחר ואתם יחסית כיתה לא כל כך גדולה, אני יכולה, מתקדמת לפי הקצב שרשום, לא לפי הקצב המהיר יותר. בכיתה גדולה יותר, שם אני מתקדמת קצת יותר לאט, כי הכיתה כמעט כפולה ממה שרשום פה, ואז אם יש שאלות, כל שיעור 10 דקות, זה מצטבר. אז להם בטוח אני אתן שיעור. אני אראה איך אני מתקדמת אתכם. אם אני רואה שאין צורך, אני אבטל אותו, אוקיי? אני פשוט, המטרה שלי כדי שלא נהיה בסוף בלחץ, זאת המטרה. בינתיים נראה היום לאן אני אגיע, ולפי זה אני גם אדע. ובכן ככה, אנחנו בשיעור שעבר דיברנו על משתנה מקרי בדיד. ושאלנו בעצם, משתנה מקרי בדיד זה משתנה שיכול לקבל כמה ערכים. אבל איזה ערכים? שבין, אם זה בדיד זה אומר שבכל שני ערכים יש מספר סופי. ובדרך כלל, אם תשימו לב, זה תמיד מספר של משהו. מספר העצים, אם אני מטילה מטבעות. מספר הבנים שהתקבלו, אוקיי? תמיד זה סוג של מספר שבא ואומר בעצם שאין משהו ביניהם, אוקיי? שזה בעצם משתנה איזה? בדיד. אז עכשיו, בעמוד 147. ואז אני באה ואומרת הדבר הבא, שבעצם המספר הזה שאני מקריאה, כותבת אותו, מוכנים אותו באיזה משתנה? הוא משתנה X, אוקיי? עכשיו, אמרנו ככה, אם אני מטילה קובייה אחת, אני אוכל להגדיר כל מיני משתנים של X, למשל, מספר הנקודות שמופיע לקובייה, או הריבוע, זה המשתנה שלי. עכשיו אמרנו, אם אני נטילה שתי קוביות, אני יכולה לבנות משתנה חדש שמדבר על הסכום של שתי הקוביות. אוקיי, אז זה משתנה חדש. עכשיו, כשאני מדברת על פונקציית ההסתברות, אז אני באה ואומרת ככה. בפונקציית ההסתברות, לכל איך משתנה מקרי X, יש את ההסתברות ההופעה שלו. אני באה ואומרת, מה המשתנה המקרי של X שלי, ומה ההסתברות שזה יופיע. ואמרנו להגדיר את המשתנה המקרי X, את ה... ערכים האפשריים שלו, ואז אני בונה את פונקציית ההסתברות. אז אם אני אדבר את הסכום של שני ערכים, אז שני הערכים יכולים לנוע מ-2 עד כמה? 12. ואני צריכה לראות בעצם מה ההסתברות לקבל את הסכום 2 כשאני מטילה כמה קוביות? 2 קוביות. עכשיו, אם אני מטילה 2 קוביות, כמה אפשרויות? מה מרחב המדגם שיש לי? 2 קוביות. מה מרחב המדגם של הסכום? 36. אם אני באה ובונה טבלה, אז אני באה ואומרת, יש לי ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ואז 1 ועוד 1, 1 ועוד 2 וכן הלאה, אוקיי? אוקיי, אז זה דיברתי, אני פשוט עושה חזרה על מה שדיברנו בשיעור שעבר, אוקיי? עוד לא... אז אמרתי כאן, יש 36 אפשרויות בעצם, ואני אומרת, כמה פעמים 2, הסכום 2, הופיע מכל ה-36 אפשרויות, כמה פעמים הופיע? פעם אחת. גם 12 יופיע פעם אחת, רק שיוצא לי 6, 6, נכון?
אבל למשל 7 יכול להופיע בכל מיני 3 ו-4, הוא יכול להופיע 6 ו-1, הוא יכול להופיע כמה פעמים, ואני צריכה ממש לספור. סביר להניח, כי הוא באמצע, 6 ו-7. ואני צריכה ידנית לספור ולראות כמה פעמים זה מופיע. עכשיו, מבחינים בשני מצבים. הבחנו בין אוכלוסייה סופית ואוכלוסייה איזו אינסופית. ואמרנו באוכלוסייה סופית, שגודל אוכלוסייה סופית, הבאתי דוגמה, למשל, סתם כל דוגמה שיכולה להיות, אבל דוגמה שנתתי בשיעור שעבר, נניח שאני יודעת שמספר התלמידים בכיתה א' בארץ הוא 10,000, ולא, סתם אני אתן דוגמה, ו-8,000 קיבלו את הציון 80, כמה מתוך, מה ההסתברות לקבל 80? 8,000 חלקי כמה? 10,000, שזה 0.8. זאת ההסתברות. זה כשיש לי אוכלוסייה סופית. אבל מה קורה כשיש לי אוכלוסייה איזו? אינסופית. אז אני לא יכולה לחלק ב-8,000. מה, אני אחלק באינסוף? אני אקבל את הערך איזה? 0. אז איך אני אחשב אז את ההסתברות? אז אנחנו אומרים, באוכלוסייה אינסופית, כשהמשתנה הוא משתנה בדיד, אותם, באוכלוסייה אינסופית, כשהמשתנה הוא משתנה בדיד, על מהות התכונה. כלומר, אני יודעת מראש מה ההסתברות. ככה בניתי, יש תכונה. למשל, התכונה של קובייה הוגנת, ככה בניתי את הקובייה, שההסתברות של כל צד יהיה כמה? שישית. התכונה של מטבע הוגנת, ככה בניתי, שההסתברות של כל צד תהיה כמה? חצי. ככה אני בונה. וזאת התכונה, ולפי זה אני יכולה לקבוע את ההסתברות. לא לפי גודל האוכלוסייה, אלא לפי התכונה שאני יודעת אותה או לא יודעת אותה מראש. יודעת או לא יודעת? יודעת, כי אני ככה בונה. למשל, בקזינו, אני בונה כזאת סוג של רולטה, שאני יודעת מראש, בניתי אותה ככה, שב-0.2 הלקוח מרוויח, ו-0.8 הוא מפסיד. אתה בונה כל מיני, אתה בונה הסתברויות ומכונות. אז עכשיו אני עושה מה שאמרתי עכשיו על סכום, אני מדברת עכשיו על הפרש כדי להדגים, ואמרתי, יש הפרש בין שתי תוצאות, והנה, יש לי 36 אפשרויות, יש לי כל מיני הפרשים שיכולים לנוע ממינוס 5 עד כמה. אז לפי מהות התכונה, אומרים לך מראש מה ההסתברות, זה לפי התכונה, אוקיי? אז עכשיו, כמו שאתה יודע, בקובייה זה שישית, ובמטבע זה חצי, ובקזינו יש להם תכונה, יצטרכו להגיד, הם לא אומרים לך, אבל הם יודעים. אוקיי, אז עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא, אז עכשיו אני באה ואומרת, אוקיי? עכשיו אני באה ואומרת, הנה, יש לי 36 אפשרויות, אבל הפעם במקום להסתכל על סכום, מסתכלת על מה? סליחה, במקום להסתכל על סכום, מסתכלת על מה? על הפרש. עכשיו שימו לב, אז זה 1 פחות 1, 0. 2 פחות 1, ואותו דבר גם בצד השני. פעם זה שלילי ופעם זה יהיה מה? חיובי. ואז אני רואה שנוכל לסמך זה לקבוע את ההסתברות. אני סופרת כמה פעמים קיבלתי מינוס 5? 1. זה 1 פחות 6, מינוס 5. ו-5 אני אקבל, זה סימטרי. ו-5 אני אקבל כמה? גם 1. אבל ה-0 אני אקבל 6 פעמים. למה? כי אם אקבלת 1, 1, 0. 2, 2, 0. כמה פעמים יש לי? אז זה 6. אוקיי? אז הנה, אתם רואים 6 וכן הלאה. אתם סופרים פה ורואים, ולפי זה קובעים את ההסתברות. עכשיו, בדיוק, זה סימטרי. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים כאן, הכלל אומר שסכום כל ההסתברויות חייב לתת לנו כמה? 1. תמיד תבדקו. סכום כל ההסתברויות חייב לתת לנו 1. כן. סליחה? בשאלה כתוב לך. בני משתנה מקרי שמבוסס על סכום. בני משתנה מקרי שמבוסס על הפרש. זה תמיד יהיה מוגדר לך בשאלה, חייב להיות, תמיד תראו בשאלות, חייב להיות מוגדר מהו המשתנה המקרי, אוקיי? ואז אני באה ועוברת, כל זה דיברנו, אז הבא אני באה מדברת על ניסוי הטלת מטבע הוגנת פעמיים, נגדיר משתנה X, את זה עשינו כבר? לא. רגע, איפה הגענו? אוקיי. אז אנחנו היום עוסקים במשתנה מקרי בדיד. כלומר, אני לא מדברת על משתנה רציף כמו מה ההסתברות למשקל וכן הלאה, אלא על משתנה מקרי שהוא בדיד, ולכל ערך של המשתנה המקרי הזה יש הסתברות כלשהי. לקבל את ערך 1, 2, 3, יש לו הסתברות.
אז בואו נניח, נגדיר משתנה X, מספר העצים המתקבל בשתי הטלות. איזה ערכים יכול לקבל הערך X? עכשיו, אתם רואים? אני הגדרתי את X, בכל שאלה אני מגדירה את X, ואני אומרת, אני מטילה את המטבע פעמיים. אוקיי? מה האפשרויות של המשתנה X, מספר העצים? 2 כפול חצי. רק רגע, אני מטילה עכשיו את המטבע פעמיים. עכשיו, אני בא מישהו ואומר, לא יצא אף עץ. מספר העצים הוא כמה? 0, נכון? ניטלתי פעמיים ולא יצא לי עץ. פעמיים ניטלתי ופעם יצא לי עץ, נכון? ופעם יצא עץ ראשון, פעם יצא עץ שני. ובא מישהו יבוא ויגיד לי, תשמעי, יצאו שני עצים, במקרה. אז זאת אומרת, האפשרויות, הערכים שיכול לקבל המשתנה המקרי שלי, או שלא קיבלתי אף עץ, או שקיבלתי עץ אחד, או שקיבלתי כמה? שני עצים. זאת אומרת, אילו ערכים יכול לקבל המשתנה X? אם אני מטילה את המטבע, אז אני יכולה לקבל, המשתנה X יכול לקבל 0, 1 או 2, זה עצים, מספר עצים. ואני שואלת כאן, מה מספר העצים? אז מספר העצים, אם בא, אני מטילה שתי מטבעות, אז יכול להיות שלא יצא לי אף פעם עץ, אז לכן כמה מספר העצים יצא כמה? 0. או שיצא לי עץ אחד משתי הטלות, או שיצאו לי שני העצים, נכון? אז האפשרויות שהעץ יכול לקבל זה 0, 1 או 2. מה מרחב המדגם? 3? 4. 4, למה 4? יש לך 4 אופציות. למה? רגע, רגע, רגע. מה מספר האפשרויות? זאת אומרת, מה מרחב המדגם זה מספר האפשרויות. אם אתם זוכרים בשיעור שעבר אמרנו את הדבר הבא. כמה ניסויים אני עושה? אבל עכשיו תלוי כמה אפשרויות יש לי בכל ניסוי. עכשיו, בכל הטלת מטבע יש לי מה? עץ או? פאלי. נכון? אז עכשיו, זה בניסוי ראשון. בניסוי השני? גם. גם עץ או פאלי. זאת אומרת, יש שני ניסויים, 2 כפול 2 זה כמה? 4. כלומר, עץ או פאלי. זה אומר שאחר כך אני יכולה לקבל פה פאל עץ או פאלי, וגם פה אני יכולה אחר כך לקבל עץ או פאלי. כמה אפשרויות יש לי סך הכל? 4. מספר המשתנים כפול מספר הניסויים. כן, מספר האפשרויות בכל הטלה. כפול מה שעשינו בשיעור שעבר, אוקיי. אז אם ככה, מרחב המדגם הוא 4. מה ההסתברות לקבל כל אופציה כזו? חצי. עוד פעם, מרחב המדגם הוא כמה? 4. יש לי 4 אפשרויות. רק רגע, מרחב, עוד פעם, נעבור לאט לאט. מרחב המדגם הוא כמה? 4. כל אופציה, עץ או עץ, כמה, מה ההסתברות לקבל עץ עץ? רבע, כי יש לי 4 אפשרויות, סליחה, יש לי 4 אפשרויות, ההסתברות לקבל כל אפשרות היא כמה? רבע. אז הנה, אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. מספר, עכשיו פה הסדר קובע, האם קיבלתי עץ ראשון או עץ מה? שני, אז שימו לב, אני באה ואומרת את הדבר הבא. המאורע הפשוט, שזה עץ עץ, כן? זה מאורע פשוט, עץ פלי, פלי עץ, פלי פלי, אתם רואים? זה בדיוק. אתם יכולים לצייר את זה גם, אם לא ציירתם, תציירו את זה. זה מסביר לכם בדיוק, יש לכם מקום לצייר את זה, כדי לתאר איך בנינו את האפשרויות. עכשיו אני אומרת, מאחר ויש לי 4 אפשרויות, ההסתברות לכל מאורע כזה הוא כמה? רבע. יפה. עכשיו אני באה ומסתכלת על המשתנה. את המשתנה אני מגדירה באות X, אוקיי? זה P, זה הסתברות למאורע. הסתברות למורה פשוט, כשאני כותבת X, המשתנה איזה? המקרי. מה המשתנה המקרי שלנו כאן? מספר מה? עצים. זה המשתנה שהגדרתי. נכון? אני חוזרת עוד פעם. הוא אומר לי כאן, מה המאורה? מה ההסתברות של המאורה הזה מתוך 4 אפשרויות? את פה איתי? כל מאורה כזה? יש לי 4 אפשרויות, כל מאורה כזה, הסתברות שלו מה היא? רבע. רגע. אני שאלתי בשאלה, מה בני משתנה מקרי, מה מספר העצים שקיבלתי? ככה תקרא את השאלה. תקרא את השאלה, שואלים, מה מספר העצים? המספר העצים שיכולים להיות לי בשתי הטלות, פה קיבלתי כמה עצים? שתיים. פה קיבלתי עץ אחד, פה קיבלתי עץ אחד, ופה קיבלתי אפס, אחד, שתיים. זה העצים. המשתנה שלי, תסתכל בשאלה, מה כתבנו, זה מאוד חשוב שתראו את השאלה, כי ככה זה גם במבחן. ישאלו אתכם את המשתנה, מה המשתנה אומר, מה? השאלה של זה, שבלפני זה.
יפה. אוקיי, אז נא לקרוא ולדעת בדיוק מה המשתנה המקרי. אם לא תדעו מה מוגדר המשתנה המקרי, לא תוכלו לחשב את פונקציית ההסתברות. עד פה ברור? אוקיי. בסדר? אז אם ככה, זה המשתנה המקרי. טוב, עכשיו אני באה ואומרת, אם ככה, שימו לב, הערכים שיכול לקבל מספר העצים זה או 0, או 1, או 2. עכשיו אני אומרת, ככה, מה ההסתברות לקבל שתי עצים? רבע. מה ההסתברות לקבל 0 עצים? אבל ההסתברות עץ אחד זה רבע ועוד מה? רבע, זה כלומר כמה? חצי. הסך הכל חייב להיות תמיד כמה? 1. הסך הכל חייב של ההסתברויות חייב להיות 1. אז אני באה ואומרת, ההסתברות לקבל בעצם עץ אחד היא כפולה מההסתברות לקבל שני עצים או אף עץ. בבקשה. אני כן מטילה שתי מטבעות. ברור. מההסתברות של שתי מטבעות אני יכולה לקבל, ההסתברות שיצא לי עץ אחד הוא כמה? פעמיים. פעם פה ופעם פה, לפי מה שאנחנו רואים פה בדיאגרמה. האם את פה ברור? יפה. אז עכשיו, הקשר בין ההסתברות למשתנה המקרי, אז עכשיו אני באה ואומרת, ככה בונים את זה. אומרים, זה X, ומתחת לא רושמים את מה? את ההסתברות, שתמיד תזכרו כבדיקה, לבדוק שההסתברות כאן היא תמיד כמה? הסכום שלה חייב להיות כמה? אחד. סליחה, ההסתברות תמיד היא תהיה אחד. אז עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא. סליחה? P זה probability. בא מהמילה P זה probability, הסתברות. ההסתברות לקבל את המשתנה המקרי X, במקרה הזה מספר עצים, נכון? וזה ההסתברות. את, סליחה? איך אני מחשבת את זה? הנה, חשבנו פה. אבל איך הגעת לזה שזה רבע? כמה אפשרויות יש לי? למה כמה אפשרויות? המרחב המדגם הוא 4, אוקיי? מתוך זה זה רבע, כל קומבינציה היא רבע. אוקיי, את פה ברור? אוקיי. עכשיו אני באה ואומרת, זה במדגם, החצי והרבע, החצי, רבע ורבע, זה תכונה של המטבע, נכון? אם המטבע היא הוגנת, זה מה שאני מצפה לקבל באוכלוסייה, נכון? אם אני הרבה פעמים, אז תמיד יצא לי פה רבע, פה חצי, פה רבע, כולכם מסכימים? זאת תכונה של המטבע. אבל עכשיו אני באה ואומרת, תארו לכם, אין לי את האוכלוסייה, יש לי מדגם. אני בעצם לא מטילה אינסוף פעמים את המטבע, מטילה את המטבע רק כמה פעמים? 20. האם זה ברור? אני באה ואומרת, אוקיי, אין לי אוכלוסייה. אין לי אוכלוסייה. יש לי מדגם שזה חלק מהאוכלוסייה. את פה ברור? אני יודעת מהי התכונה של המטבע, נכון? התכונה של המטבע שאני אקבל אפס, הסתברות של רבע אפס פעמים, והסתברות של שתיים גם רבע פעמים, והסתברות של אחד כמה? זאת אומרת, אם היו אומרים לכם, תשמעו, הטלתם את המטבע 20 פעם, כמה פעמים תקבלו אחד? חצי. חצי מתוך 20, נכון? אבל זה מה שיקרה? לא יקרה. אתם תטילו עכשיו את המטבע 20 פעם, לא תקבלו 10. יכולים לקבל. יכולים, אבל לא בהכרח. למה? כי זה מדגם, זה לא כל האוכלוסייה. ככל שתגדילו את גודל המדגם, סביר להניח שתתקרבו לחצי, רבע, רבע. אבל אם תטילו את המטבע רק 10 פעמים, אז יכול להיות דווקא ש4 פעמים תקבלו 0 וכן הלאה. ככל שתגדילו את המדגם, הוא בעצם ישאף לאוכלוסייה, ואז באמת תקבלו אותן פרופורציות. אז הנה, אני מנסה להסביר כאן. אם נדגום באופן מקרי 20 אנשים, כמה נצפה שיקבלו 0 עצים, 1 עצים, 2 עצים? אז אני אומרת, באופן תיאורטי, באופן תיאורטי, היינו מקבלים מה? 20 כפול רבע, נכון? 20 כפול חצי, ו-20 כפול כמה? רבע. זה מה שהייתי מצפה לקבל. רק תיאורטי. תיאורטי, בסטטיסטיקה, כשאומרים משהו תיאורטי, תיאורטי הכוונה באוכלוסייה, ותיאורטי בדרך כלל מוגדר במילה expected. בדיוק, צפוי. צפוי איפה? באוכלוסייה. לא במדגם. במדגם אני יודעת בדיוק כמה אני אקבל. אבל... סליחה? מה ההבדל אותם בין אוכלוסייה למדגם?
אוכלוסייה זה אין סוף. מדגם זה שאתה דוגם מתוך אוכלוסייה. זה שהגדרנו בתחילת הסמסטר, מה ההבדל במדגם ואוכלוסייה. אז המדגם זה נתונים חלקיים על האוכלוסייה. כשאני עושה סקר, זה על כל האוכלוסייה או על מדגם? מדגם. כלומר חלק. לכן הוא לא ייתן לך את הערכים בדיוק כמו באוכלוסייה. לכן אני באה ואומרת, התיאורטי זה באוכלוסייה, מי היה לך כל האוכלוסייה. בדרך כלל יש לך את כל האוכלוסייה? לא. אבל כשמדברים על תכונה של מטבע, אנחנו יודעים בדיוק מה יהיה באוכלוסייה. אני יודעת בדיוק מה יהיה במדגם? אז אני אומרת, זה מה שאני מצפה לקבל בתיאוריה, אוקיי? אבל כשאני עכשיו אטיל את המטבע, את רואים, התפלגות תיאורטית, שכיחות יחסית, באוכלוסייה. כשאני מדברת על פרופורציה, כשאני מדברת על הסתברות, אז ככה, בהתפלגות תיאורטית, אני מדברת על שכיחות. מה זה שכיחות, מה זה שכיחות יחסית? זה מספר המקרים מתוך מה? האינסוף, נכון? עכשיו, כשאני באה ומדברת, אבל כשאנחנו מדברים על משתנה בדיד, אנחנו קובעים את ההסתברות אסמך תכונה. עכשיו, שימו לב, שכיחות יחסית באוכלוסייה, מכנים אותה מה? הסתברות. החלק שבתוך האוכלוסייה, הסתברות לקבל צד פאה מסוים באוכלוסייה הוא כמה? שישית. עכשיו, התפלגות זאת גם מכונה התפלגות מה? הצפויה. כי זה תכונה לא במדגם אלא איפה? באוכלוסייה. התכונה באוכלוסייה היא חצי, רבע, רבע. זאת התכונה באוכלוסייה, אוקיי? זה מה שאני אצפה אם אני אלך ואטיל את ה... מה זה שמה? את המטבע, אין סוף. פעמים, אז באמת אני אקבל חצי, רבע, רבע, עם המטבע ההוגנת. זאת התפלגות תיאורטית. יש גם התפלגות במדגם. התפלגות במדגם לא תיתן לי בדיוק אותם תוצאות. התפלגות במדגם, מכנים אותה התפלגות אמפירית. כי אמפירי זה מעשי כאילו, מה שאני בודקת. אז אני באה ואומרת כאן, השכיחות היחסית במדגם, במדגם בכונה מה? אמפירית. כלומר, אנחנו מבחינים בשני סוגים של שכיחות יחסית. שכיחות יחסית באוכלוסייה מכנים אותה הסתברות, אוקיי? שכיחות יחסית, מה שהגדרנו קודם, באוכלוסייה הסתברות, ויש שכיחות יחסית במדגם, זה מתייחס להתפלגות האמפירית. למשל, מה שעשינו עד עכשיו, ובנינו טבלת שכיחויות, נכון? X ו-F, וחילקנו את ה-F ב-N, זה שכיחות איזו? יחסית, לקחתי, נגיד קיבלו 15 מתוך 200, מה השכיחות היחסית כאן לקבל את הערך 8? 15 חלקי כמה? 200. זה בדיוק מה שעשינו. עשינו עד עכשיו שכיחות איזו? יחסית. מתוך זה בנינו שכיחות יחסית מצטברת. למה זה היה שכיחות יחסית? זה היה באוכלוסייה או במדגם? במדגם. אז עכשיו אנחנו באים ורוצים להגיע לאט לאט לאוכלוסייה. אז אני אומרת, קודם כל, בואו נעסוק במשתנה בדיד. במשתנה בדיד יש איזושהי תכונה שמופיעה באוכלוסייה, ובמקרה הזה אמרנו שהתכונה באוכלוסייה היא, אם אני אעשה את זה בדיוק ככה והקובייה הוגנת, אז כל אפשרות היא רבע. עכשיו אני באה ואומרת, אוקיי, אז בואו נשווה בין התפלגות במדגם שמכונה התפלגות אמפירית, לבין התפלגות באוכלוסייה שהתפלגות תיאורטית, אוקיי? אז אני באה ואומרת, נדגם מדגם מקרי, של 20 אנשים שהטילו מטבע פעמיים, נבדק מספר העצים. התוצאות שהתקבלו אסמך המדגם, הטלתי. כמו שאתם עושים ניסוי, אתם מטילים, וזה אסמך, תדגישו מה? מדגם. ואז מתברר... אמפירית, זה לא? סליחה? כן, אמפירית, בדיוק. במדגם זה אמפירי. אז אני אומרת, קיבלו 2, 12 ו-6. האם אני יכולה לי מתוך זה לחשב את השכיחות היחסית? נכון? זה 2 חלקי כמה? 20. כמה זה? 12 חלקי כמה? 20. כמה זה? 6 חלקי 20, כמה זה? נכון, זה מה שבניתם בטבלה, אוקיי? זאת השכיחות היחסית, נכון? וזה, הסך כולם של כולם הוא 1. או שמכפילה את זה ב-100, אז הייתם כותבים 10%, 60%, כמה? 30%. זה לא משנה, אז פה עשיתי את זה בלי הכפלה ב-100. האם את פה? ברור? כן. זאת אומרת, אני... זה שונה ממה שאני הייתי עושה אם הייתי מטילה את המטבע אינסוף פעמים.
אם הייתי מדילה את המטבע אינסוף פעמים, זה כאילו יש לי באוכלוסייה, נכון? זה תיאורטי. אז אני באה ואומרת, אני יכולה לעבור לעמוד הבא? שימו לב, האימפירית, אתה מטיל את המטבע 20 פעם. כמה פעמים רשמתי עכשיו? כמה פעמים רשמתי? הנה, נעבור, עשיתי גם את הטבלה הזאת כדי להמחיש. אותו הדבר, אני באה ואומרת את הדבר הבא. שימו לב, עכשיו אני באה ואומרת... כן, אני באה בעמוד הבא, ואני אומרת ככה, היו מספר אנשים 2-12, מספר התפלגות אמפירית זה במדגם, נכון? וזה באוכלוסייה. עכשיו אני באה ואומרת ככה, השתיים במדגם זה מתוך המדגם, נכון? זה 2 מתוך 20, 0.1, בדיוק מה ש... מה זה מחולק ב-10? מה מחולק? כי צמצמתי. אוקיי. אז פשוט 2, עשיתי את זה מספרים קלים. האם פה ברור? זה 2 חלקי 20, זה 1 חלקי 10. שתיים, אני ארשום פה, זה 2 חלקי 20, ופה 12 חלקי 20, ופה 6 חלקי 20. בסדר? שזה יהיה ברור. עכשיו אני באה ואומרת, התפלגות התיאורטית לא קשורה למה שיש לי במדגם. אני יודעת שאם הקובייה היא הוגנת באוכלוסייה כולה, ההסתברות היא כאן, אתה צריכה להיות כמה? רבע, ופה חצי, ופה רבע. זאת התכונה של המטבע. זה במדגם, ברור. באוכלוסייה, ראינו קודם, שלקבל אפס עצים, כמה זה? רבע. היו לך 4 אפשרויות? תסתכלי כאן. אז תכף אנחנו נראה, אז זה שש שם, שש, אנחנו נראה, אוקיי? זה כל הקומבינציות האחרות, זה כמו שעשיתי בטבלה ההיא, אוקיי? אוקיי, תיאורטית, שים לב, אם אני יודעת שבאופן תיאורטי המטבע היא הוגנת, ההסתברות כאן היא חצי, וגם פה היא מה? חצי. עכשיו, עוד פעם, פה חצי ופה חצי, גם פה חצי. עכשיו אני באה ואמרתי ככה, מה מרחב המדגם כאן? 4, נכון? 4 אפשרויות. עץ, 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 פלי, פלי, עץ, אוקיי. עכשיו אני אומרת, בתיאוריה, בתיאוריה, יש לי 4 אפשרויות כאלה? כן. כל אפשרות היא שווה לכמה? מתוך ה-4. כל שווה לרבע. כלומר, באוכלוסייה, קומבינציה של עץ, עץ, תהיה לי רבע, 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 רבע. את פה ברור? כן. כן. עכשיו אני באה ואומרת, רגע, אני רוצה לדעת כמה, מה ההסתברות לקבל שני עצים? אתה אומר לי, עץ ועץ זה כמה? רבע. עץ, פלי ופלי? רבע. זאת אומרת, אף, אין לי אף עץ, נכון? זה אפס עצים וזה שני עצים. עכשיו שים לב, לקבל עץ אחד זה עץ פלי ופלי עץ. כלומר, פה זה יהיה כמה? חצי. חצי, זה במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה, כי אתה מדבר, זו תכונה של האוכלוסייה. לא דגמת ואמרת מתוך זה קיבלתי, אלא אתה אומר את הדבר הבא, מקווה שהמטבע היא הוגנת, וכל פעם הסתברות היא פה חצי-חצי, חצי-חצי זה יוצא כמה? רבע. זה שתי הטלות, נכון? עץ-עץ. בדיוק, בדיוק. זה שתי הטלות. אני מודה, את שתי הטלות, מה עם הקומבינציות האפשריות? כמה קומבינציות יש לי? 4. מה? אני מטילה פעמיים. עוד פעם, מה מרחב המדגם? אתם זוכרים שדיברנו על קובייה. מטילה קובייה פעמיים, 6 כפול 6, כמה זה? מטילה מטבע פעמיים. אתה יכול לדעת בלי זה מה מספר אפשרויות? 2 כפול, בדיוק. מה כל אפשרות? אתה רואה אותה. האם את פה ברור? כן. יפה. עכשיו, וזה לא קשור לכמה אני דוגמת, כמה מטילה. זה בתיאוריה, אוקיי? באוכלוסייה. אם המטבע היא הוגנת. ואז אני אומרת, אם המטבע היא הוגנת, הייתי אמורה לקבל לא 0.1, אלא כמה? 0.2. לא 0.0. יש הבדלים. למה יש הבדלים? כי זה לא מתבסס על כלל כל התצפיות, רק על חלק. ברור שככל שאני אגדיל כאן, לא עושה עבור 20,000, אז אני אקבל כבר פרופורציות שתהיינה מאוד קרובות לפרופורציות האלה. האם אתם מבינים? ככל שאני אגדיל את גודל המדגם, הפרופורציות שאני אקבל במדגם ישאפו לפרופורציות איפה? באוכלוסייה. בדיוק. כי אז אני שואפת לאוכלוסייה. אני מגדילה את המדגם וכאילו שואפת לאינסוף. אם אני אעשה עבור מיליון, אני בטוח אקבל אותו דבר. אוקיי? האם זה ברור? זאת אומרת, ככל שאני מגדילה את המדגם, אני שואפת לגודל האוכלוסייה. וגודל האוכלוסייה אלה הפרופורציות שנתנו לנו. עכשיו אני באה ואומרת, מעכשיו, במקום לדבר מהם התכונות של המשתנה המקרי במדגם, כמו שעשינו עד עכשיו,
מה עשינו עד עכשיו? חישבנו את מה? את X גג, וחישבנו את השונות שלו, וחישבנו גם את סטיית התקן. מה המשמעות של סטיית התקן? מי יודע ויכול להגיד לי? מה המשמעות של סטיית התקן? ככל שהיא יותר קטנה, אז היא יותר הומוגנית. למה? כי התוצאות יותר קרובות לחציון. לממוצע. עכשיו, כשאנחנו רק ככה לתזכורת, אוקיי? שימו לב, זה כשזה, יש לי שכיחויות. מה בעצם אומר לי בשורש? לא לרשום. מה זה אומר לי? אני באה ורוצה לדעת מהי הסטייה הממוצעת. אז אני אומרת, אני אקח כל תצפית, אני רוצה מדד אחד שייתן לי את גודל הפיזור. אז אני אומרת, בוא נראה מה הסטייה הממוצעת של כל תצפית מהממוצע. זאת אומרת, זה XI פחות מה? X גג. ככל שהסטייה הזאת גדולה יותר, זה אומר שהפיזור גדול יותר. התצפיות יותר רחוקות מהממוצע. עכשיו, אני, דרך אחת לבוא ולהגיד, בואי תחברי את כל הסטיות, XI פחות XI גג, תחברי אותם, ותחלקי בהן. אבל אמרנו, אי אפשר ככה. כי אם אני אחבר את הסטיות בלי לעלות בריבוע, הערך הזה מתאפס. אפס, כי אמרנו שההגדרה של ממוצע זה אותו ערך שסכום הסטיות ממנו שווה לאפס. לכן, אין לי ברירה להעלות הסטיות האלה בריבוע. אבל אני רוצה לחזור לסטייה הממוצעת, לא לריבוע סטייה הממוצעת. אני מוציאה לכן אחר כך מה? שורש. כלומר, בעצם, סטיית תקן מתארת את הסטייה הממוצעת מהממוצע כאילו, אוקיי? זה הרעיון. אוקיי, אז אני אומרת, אותו דבר, מה שעשיתי כאן, אני עכשיו, האם את פה ברור? סטיית תקן, דיברנו על זה מזמן. מה זה סטיית תקן? אומר לי, עד כמה התצפיות האלה רחוקות ממה? מהממוצע. עכשיו, ככל אם יש לי ממוצע 8, ופה יש לי 16, 4, לא הבנתי איך זה קשור למה שדיברנו. לא, אני באה ואומרת, כמו שחישבנו ממוצע וסטיית תקן על X במדגם, עכשיו נראה איך מחשבים ממוצע וסטיית תקן על משתנה מקרי, לא במדגם, אלא איפה? באוכלוסייה, בדיוק. ואני עכשיו, האם עכשיו זה ברור? אז אני באה ואומרת, אותו דבר, מה שעשינו עכשיו במדגם, אני הולכת לעשות את אותו הדבר, אבל איפה? באוכלוסייה. על משתנה מקרי באוכלוסייה. עכשיו, תראו את הרעיון, כמה הוא דומה, שאומר את הדבר הבא. איך אנחנו מחשבים תוחלת. עכשיו, באוכלוסייה, כשאנחנו מדברים על אוכלוסייה, אנחנו הרבה פעמים, במקום להגיד ממוצע אוכלוסייה, אנחנו נגיד תוחלת. עכשיו, אני רוצה להגיע לפה. אוקיי. אוקיי. אז אם ככה, כשאני אבוא ואגיד לכם, במקום להגיד ממוצע אוכלוסייה, אני אגיד תוחלת. זה קיצור. תוחלת זה אקספקט, את הערך שאני מצפה לקבל איפה. לא במדגם, אלא באוכלוסייה. אז תמיד איפה שכתוב E expected, הכוונה היא לערך באוכלוסייה. ולכן, תוחלת, הערך שאני אצפה לקבל בממוצע מתוך כל התצפיות. ומאחר והקבוצה היא אינסופית, מתוך אינסוף, אוקיי, כל התצפיות, הממוצע הצפוי, ואנחנו נכנה אותו באות X, זה אומר, זה אותו ערך, E, expected, שאני מצפה לקבל, כן? כשאני אעשה ממוצע על כל התצפיות, על אינסוף התצפיות, זה משהו תיאורטי, אוקיי? אז אני באה ואומרת, התוחלת של X זה בעצם הממוצע. איך הגדרנו את הממוצע באות איזה? ובאוכלוסייה אני אכנה את זה באות איזה? מיו. זאת מיו. התוחלת של X שווה למיו. מיו ככה? שווה למיו. מיו זה ממוצע האוכלוסייה. כן, ככה זה, אוקיי? אוקיי? ומתברר שאם זה במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה. עכשיו, זה ממוצע, אני רושמת כאן, ממוצע אוכלוסייה. אוקיי, זה ממוצע, סליחה? זה ממוצע אוכלוסייה. עכשיו, איך אני ארשום את השונות באוכלוסייה? את השונות באוכלוסייה, אני לא ארשום כ-S כובע בריבוע, אני ארשום אותה כמו, או כזה, סיגמה בריבוע. זאת שונות של ערכים באוכלוסייה.
כמו, לא כמו שש, זה כמו או כזה, אבל ככה עם כזה. או כזה, שלא סגור. או בריבוע כאילו, אוקיי? אז זה שונות של ערכים באוכלוסייה. כלומר, הסימולים הם אחרים. כשאני אדבר על, במדגם, אני אדבר על X גג, ואני אדבר על מה? S כובע בריבוע X, ואני אדבר על S כובע X. ומה תהיה סטיית התקן? זה רק סיגמה, בלי הריבוע. זו סטיית תקן, סטיית תקן. כן, כי זה בריבוע וזה מה? סיגמה, בדיוק. זאת אומרת, כשאנחנו נלך ונדבר עכשיו באוכלוסייה, אני כבר לא אגיד X גג, אלא אני אגיד מה? התוחלת של X. התוחלת של X שווה למה? מיו. השונות, מסמלים אותה באות... זה מכנים את זה סיגמה. נכון יש סיגמה כזה? זה סיגמה שמתאר סכום, וזה סיגמה שמתאר שונות. סטיית תקן, סליחה. הסיגמה בריבוע זה שונות. אוקיי? אז יש נסיג... כמו שיש עוד קטנה, עוד גדולה, אז גם בלטינית, באותיות יווניות, סליחה, באותיות יווניות, גם יש אותיות גדולות ואותיות קטנות. אז הסיגמה, זאת עוד גדולה, מתארת סכום. הסיגמה הזאת מתארת, לשניהם מכנים אותם סיגמה גדולה, סיגמה קטנה. אז ה-G הזה, מה שזה לא יהיה, זה G רגיל, זה סטיית תקן, ובריבוע... בריבוע זה, נכון, זה לא G, זה כמו O, כזה. אז הנה, עכשיו בואו נראה כאן. אז אני חוזרת לאותה טבלה שתיארנו קודם, ואני באה ואומרת את הדבר הבא. עכשיו, מה שאני רוצה עכשיו לעשות, לעשות את הדבר הבא. לחשב אסמך המדגם את ה-X גג והשונות. אנחנו יודעים איך לעשות את זה. ובמקביל, בעמודה ליד זה, אני אעשה את, את הממוצע והשונות, אבל לא במדגם, אלא איפה? באוכלוסייה. יפה. אז עכשיו אני באה ואומרת את הדבר הבא. הנה. אז אני באה ואומרת ככה. יש את הנתונים פה בטבלה. מה יהיה הממוצע? אז הממוצע, אם יש לי שכיחות בכל תא, יש לי שכיחות שם בכל תא, נכון? שימו לב. זה אומר לי, זה X, וזה כמה פעמים, זה ה-F, נכון? תרשמו פה F, זה ה-F. ועכשיו אני, זה שכיחות יחסית, F חלקי מה? N. אז עכשיו אני באה ואומרת, איך מחשבים ממוצע במדגם? לוקחים את ה-F, מכפילים ב-X ומחלקים במה? ב-N. האם למישהו לא יודע איך לחשב ממוצע משוק... כן, אני שואלת לך כמה פעמים מופיע הערך 0, מופיע כמה פעמים? 2. אז בדיוק מכפילים ב-2. סליחה? זו טבלת שכיחות. זה טבלת שכיחות כאן. רק שבעמודה האחרונה, כן. לא. זו טבלת שכיחויות, זה F. לא, אותו דבר בדיוק. לא, אתה מתבלם מהשונות אולי. עכשיו תכנס את השונות עוד מעט וזה נראה. את מבינה מה אתה אומר, לא זה בא... אוקיי. עכשיו שימו לב, זה הממוצע. אם היו אומרים לכם, תחשבו ממוצע לערכים האלה, מה הייתם אומרים? 0 כפול 2, 1 כפול 12, 2 כפול 6, לחלק סך הכל כמה? 20. למישהו לא ברור? היה לכם שיעורים הרבה בנושא של חישוב ממוצע משוקלל. השכיחות היחסית במדגם היא אומדן להסתברות. כלומר, אם אני לוקחת את ה-F חלקי N, זה בעצם, זאת לא ההסתברות, זה השכיחות היחסית איפה? במדגם. העמודה הזאת, אני במדגם או באוכלוסייה כאן? במדגם. במפירי, במדגם. עכשיו, מה אני באה ואומרת? תסתכלו, איך אנחנו מקבלים את זה? זה 0 כפול 2 חלקי 20, כלומר, את 0 מכפילה 2 חלקי 20 כפול כמה? בעצם, במקום 2 חלקי 20 מכפילה 0 בכמה? ב-0.1. את ה-1 אני מכפילה ב-0.6, למה? כי 12 חלקי 20 זה כמה? 0.6. כלומר, בעצם, ה-F חלקי N, החלק הזה, ה-F חלקי N, זאת השכיחות היחסית איפה? באוכלוסייה או במדגם? במדגם. ומה שאני אומרת, זאת שכיחות יחסית במדגם. זה לא שכיחות יחסית איפה? באוכלוסייה. היא אומדן. כשאומרים אומדן זה במדגם. זה בעצם אומר לי למה ההסתברות באוכלוסייה שואפת. ככל שאני אקח N גדול יותר, ה-Fi חלקי N ישאף יותר לתאר לי את ההסתברות איפה? במדגם או באוכלוסייה? אם אני אקח N גדול, אם אני אקח N גדול, אז ישאף לי לאוכלוסייה. לכן אומרים שזה אומדן, זה לא הערך באוכלוסייה, זה סוג של אומדן, ערך במדגם, שהוא לא באוכלוסייה. סליחה? הערכה? כן, הערכה, בדיוק.
אומדן להסתברות באוכלוסייה. מתי הערכה הזאת תהיה מדויקת? כשגודל המדגם יהיה מאוד גדול. אוקיי? עכשיו, תוחלת. עכשיו אני באה ואומרת, איך מחשבים תוחלת? תוחלת זה ממוצע, איפה? במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה. זה המילה תוחלת, expected, תוחלת. תוחלת של X. עכשיו אני באה ואומרת, איך אני אחשב את התוחלת? תראו שהרעיון אותו דבר, זה XI, אני לוקחת את הסכום של ה-XI, במקום לחלק ב-FI חלקי N, אני אכפיל בהסתברות האמיתית, איפה? באוכלוסייה. הרבע, בדיוק. במקום להכפיל את זה ב-0.1 או ב-0.6, או ב-0.3. או ב-2 חלקי 12. בדיוק, אז זה 2 חלקי 12, זה 0.1. במקום לעשות את זה ככה, זאת אומרת שזה בדיוק אותו דבר, מחשבים אותו דבר. אבל מה? במקום להשתמש בהסתברות היחסית במדגם, אני משתמשת בהסתברות איפה? באוכלוסייה. אז לכן, אני באה ואומרת, בדוגמה שלנו, בדוגמה שאנחנו עשינו, זה הדבר הבא. הממוצע של ההתפלגות האמפירית בשתי הטלות מטבע, הממוצע איקס גג, אוקיי? אנחנו תכף נחשב את הכל ואנחנו נראה. המבוסס על, משמש כעומדן, נכון? כהערכה, יפה נאמר, אך לא בהכרח שווה לתוחלת. האם את פה ברור? עכשיו, איך אנחנו מחשבים? זה 2 כפול 0, נכון? ועוד 10 כפול 1, ועוד 2. זה הממוצע, הממוצע שאני מקבל, זאת אומרת, במדגם, שאלו אותי במדגם, מה ממוצע מספר העצים? הממוצע מספר העצים הוא כמה? 1.2. עד פה ברור? יפה. עכשיו אני באה ואומרת, לא מה ממוצע המדגם, אלא מהי התוחלת של מספר העצים בכמה הטלות? בדיוק. אתה צודק, זה כאילו באינסוף הטלות. מספר העצים בשתי, זה התוחלת, הכוונה באינסוף. אז אני באה ואומרת את הדבר הבא. זה רבע כפול כמה? 0. ועוד חצי כפול כמה? 1. ועוד רבע כפול 2, אני מקבל את הערך 1. מה זה אומר? זה בדיוק מה שנאמר קודם. סליחה? אם אני מטילה את זה אין סוף פעמים, ממוצע של כל העצים, התיאורטי, הוא יהיה כמה? 1. מה זה אומר? שימו לב. הממוצע של מספר עצים לאדם בשתי הטלות, מתוך אין סוף הטלות מטבע, אוקיי? מטילה הרבה פעמים, אז בסוף מספר העצים יצא הממוצע כמה? 1. עכשיו תראו, אתן לכם בדוגמה, שככה בעצם זה ממוצע למודל תיאורטי של התפלגות של אנשים שהטילו כמה מטבעות? 2. עכשיו, אתן לכם הדגמה מזה קצת מוחשית. נניח, אתם רושמים? נניח שיש הימור. נניח שיש הימור. הימור? מהמרים, כן. אתם רושמים? נניח שיש הימור, וכאשר מטילים שתי מטבעות, על כל עץ שיוצא, אנו מקבלים שקל. על כל עץ? על כל עץ שיוצא, אנו מקבלים שקל. בכלכלה. נניח שאדם מהמר אין סוף פעמים, כלומר יושב כל הלילה מהמר, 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 מה ממוצע הרווח הצפוי שלו? אחד. כי הממוצע של העצים זה אחד, וכל עץ שווה כמה? שקל. כלומר, אם פעם הוא יפסיד, פעם הוא יחסה את זה הרבה מאוד פעמים, הממוצע של עצים אחד, כל עץ שווה שקל, הוא יקבל בסוף כמה? שקל. ואז בעצם, אם הוא יודע שזאת הנוסחה, אז אם ככה, אם יגידו לו, תשמע, העלות לזרוק כל מטבע, להטיל כל מטבע 2 שקלים, כדאי לו או לא? לא, כי הוא יפסיד שקל. ואם העלות לזרוק מטבע היא 0.5 שקל, כדאי לו, ירוויח בסוף כמה? חצי. אם העלות היא 1 שקל, לא ירוויח ולא יפסיד. אז ככה נבנה הרעיון של הקזינו. זאת אומרת, הם יודעים מה ההסתברויות, יודעים גם כמה אתה יכול להרוויח וכן. לכן תמיד הקזינו לא יכול לצאת מופסד. כי הוא בעצם בונה הסתברויות כאלה, שתמיד הוא יוכל מה? להרוויח. האם הרעיון ברור? אז זה לא, זאת אומרת, יבוא מישהו כמובן ירוויח, יכול להיות שבערב אחד כולם ירוויחו, אבל בערבים לאורך זמן הוא ירוויח. אוקיי, האם זה ברור? אז מי האנשים החכמים שיודעים בדיוק איך בנויות ההסתברויות, ולפי זה, ולכאלה אנשים לא נותנים להיכנס לקזינו, אתם יודעים.
אוקיי, פעם. שונות וסטיית תקן, אלה מדדים המתארים את מידת הפיזור, כמו שאמרנו, הסטייה ממה? מהממוצע. אבל כשהפלגות היא תיאורטית, אז זה לא הסטיות מממוצע המדגם, אלא הסטיות מהממוצע של מי? באוכלוסייה בדיוק. אז עכשיו בואו נראה בהגבלה בדיוק איך אנחנו עושים עכשיו את ההתפלגות האמפירית לעומת ההתפלגות איזו? התיאורטית. התפלגות אמפירית במדגם, זוכרים? התפלגות תיאורטית איפה? יפה. אז עכשיו אני באה ואומר את הדבר הבא. שימו לב, S כובע בריבוע X, איך חישבנו? בדיוק כמו הנוסחה שאמרתי קודם. XI פחות מה? XI פחות מה? XGAG, נכון? זאת השונות. מכפילה את זה ב-FI חלקי מינוס 1, זה כאילו בשכיחות היחסית. זה לא בדיוק, זה כי זה N מינוס 1. אותו דבר אני עושה גם פה. אז עכשיו אני אומרת, במקום FI חלקי, אני ארשום PI, אני אקח את ה-XI ואחסיר אותו ממה? מהממוצע, אבל הממוצע במדגם קראנו לו מה? תוחלת של X. תוחלת של X, מיו, הגדרנו כממוצע. עוד פעם. שנייה, השבלול הזה, זה סטיית תקן? איפה שבלול? אה, כן, זה סטיית, זה שונות. סיגמה, זה בריבוע, זה שונות. אומרים סיגמה. למה הוא שונה ממה שלמדנו עד עכשיו? כי אנחנו מדברים עכשיו באוכלוסייה. אז באוכלוסייה זה השונות. זה סיגמה בריבוע, או וריאנס תכתבי, וריאנס זה שונות, או, סליחה, או שתכתבי וריאנס שונות, או סיגמה בריבוע זה אותו הדבר, אוקיי? עכשיו אני אומרת, איך נחשב את זה סיגמה? במקום FI חלקי מינוס 1, אני ארשום את הערך מה? PI. ועכשיו אני אומרת, אז אני צריכה להכפיל את זה ב-XI, XI, במקום XGAG אני יכולה לרשום פה מיו, או תוחלת של X. מיו זה ממוצע אוכלוסייה, כלומר, אתם היום, שתחזרו הביתה, תצטרכו לדעת שמיו התוחלת של X זה ממוצע מה? אוכלוסייה. המקביל לו במדגם זה יהיה מה? XGAG. ושונות באוכלוסייה, רשמתי את זה, אבל אני צריכה שתטמיעו את זה, ללמוד את זה בבית. זה סיגמה בריבוע או וריאנס של X, השונות של X, במדגם זה יהיה מה? S כובע בריבוע X. והסיגמה זה יהיה מה? סטיית מה? תקן. אבל כל זה כמובן איפה? באוכלוסייה. אז אלה מושגים... ושם זה S כובע. רגע, אולי אני אעתיק את זה. זה במדגם, וכל זה איפה? באוכלוסייה. אבל כל זה רשום לכם פה, אני לא יודעת למה אתם צריכים לרשום את זה שוב פעם. איפה? בטבלה כאן, הנה. אבל עוד פעם. אוקיי, אז אני באה ואומרת, תשימו לכם את זה בצד ותלמדו, כי מישהו רבה, אני כבר אדבר על מיו, ואני אדבר על וריאנס, אז אתם תצטרכו לדעת, הסיגמה בריבוע או סיגמה, אלה המושגים שאני כבר אדבר עליהם בשיעור הבא. שימו לב, אנחנו עוברים מהמדגם לאט לאט, איפה? לאוכלוסייה. נאפיין את האוכלוסייה, ואחר כך ננסה להסיק מהמדגם לאוכלוסייה. אז אני מתחילה. הסטיית תקן, אנחנו יודעים, שונות יודעים איך לחשב כאן? יודעים. והסטיית תקן זה השורש של מה? של השונות. באוכלוסייה, זה אותו הדבר בדיוק, רק במקום לרשום פה XGAG, אני רושמת את המיו. מה קיבלנו מיו קודם, אתם זוכרים? אחד. ובמדגם קיבלנו 1.2. שתיים. אז עכשיו אני באה ואומרת, עכשיו, אז אני יכולה לחשב את השונות באופן הזה, עכשיו, אם הם מפתחים את זה, רואים, כותבים, אני כתבתי פה נוסחת עבודה. כלומר, אתם לא חייבים לעשות PIXI, דרך יותר פשוטה היא לקחת סיגמה XI בריבוע כפול PI, פחות התוחלת של X בריבוע. זאת דרך חישוב של השונות שהיא יותר פשוטה מהדרך הזאת. אז בואו עכשיו נעשה את שתי הדרכים ואנחנו נראה. אז אני באה ואומרת ככה. כשאני רוצה, אני רוצה לחשב את סטיית התקן. מה אומרת סטיית התקן? זה השורש של מה? סליחה? פיזי הסתברות, probability. עכשיו אני באה ואומרת, איך אני מחשבת את סטיית התקן? יש לכם את הטבלה הקודמת, נכון? הממוצע שהיה כמה היה? במדגם היה כמה? 1.2. היה ב-XGAG קיבלנו קודם 1.2, והמיו או התוחלת של X היה שווה לכמה? 1. עכשיו נלך כל ערך.
קיבלנו במדגם הערך 0, נכון? לא קיבלתי אף עץ. מינוס 1.2, מינוס הממוצע בריבוע. כמה פעמים קיבלתי את הערך 0? אתם זו ראיתם? 2. אחר כך הלכתי וקיבלתי 12 פעמים את הערך 1. 1 פחות כמה? 1.2 בריבוע, מחלקת ב... אוקיי, 19. ו-6. ואז מתברר שהשונות היא 0.38. שורש הזה ייתן לי את מה? סטיית תקן. לא רשמתי, לא משנה כרגע, אבל הרעיון שלי שתראו איך מחשבים. אוקיי, עכשיו אני עושה את אותו דבר, לא במדגם אלא איפה? באוכלוסייה. אז אני אומרת... קודם קיבלנו שם יו שווה לכמה? אחד. אוקיי, איך רושמים את המיו עוד פעם? המיו זה ככה, ככה רושמים את המיו. כמו M, אבל הראשון מתארך. איך מחשבים את סטיית התקן? סטיית התקן זה סיגמה, לא סיגמה בריבוע, של X, או שאני כותבת ממש SD, Standard Deviation. אוקיי? אתם יכולים לכתוב ככה או ככה, אבל בדרך כלל נעבוד עם הסיגמה X. אוקיי? ואז אני אומרת, איך אני אחשב את זה? אני אקח לפי הנוסחה הראשונה אומרת, קחי את ה-X, תעלי אותו מה? קחי את ה... סליחה, נלך לפי הגדרה. ה-X הוא 0, נכון? פחות הממוצע מעלה בריבוע, ומכפילה את זה בהסתברות, כמה זה? לקבל 0, אמרנו? רבע. תקחי את הערך 1, פחות הממוצע 1, תעלי בריבוע, ותכפיל ההסתברות לקבל 1, אמרנו כמה? חצי. עכשיו, ההסתברות לקבל 2 עצים, פחות הממוצע 1, תעלי בריבוע, נקבל כמה? הסתברות רבע, יוצא 0. או שככה... ככה אתם בדרך כלל לא תעשו, כי זה יותר מסובך. עושים את זה ככה. הנוסחת ההגדרה אומרת, סיגמה, פי-איי, איקס-איי בריבוע, מינוס התוחלת של איקס בריבוע, או מיו בריבוע. שזה אומר ככה, קחי את איקס-איי, תעלי אותו בריבוע, זה אפס בריבוע, כן? תכפילי אותו במה? בפי-איי, שזה כמה? רבע. אחר כך תקחי את האיקס-איי השני. הערך הראשון, זה האיקס. האיקס שלנו היה... 0, 1, 2, נכון? והפי שלו היה רבע, חצי, רבע, נכון? עד פה ברור? עכשיו אני אומר ככה, קחי, או שנעשה כמו שעשינו כאן, או שאני באה ואומרת, וככה אתם תעשו, כי זו דרך הרבה יותר פשוטה. אומר ככה, קחו, יש לכם את הנוסחה הזאת בדף, אז אין בעיה, פשוט מציבים בנוסחה. אומרים, קחי את ה-XI, כמה XI? 0, בריבוע, תכפיל אותו בהסתברות שלו, כמה זה? רבע. קחי את הערך XI השני, שזה 1, תעלי אותו בריבוע ותכפילי בכמה? בחצי. קחי את הערך השלישי 2, תעלי אותו בריבוע, ברבע, אוקיי. מינוס מה? הממוצע. בדיוק, המיו. מיו. תעלי אותו בריבוע, ואז כמובן תקבלי אותו הדבר, שזה 0.5, וסטיית תקן צריך להוציא מה? שורש. עכשיו אתן לכם עוד דוגמאות, זאת הייתה דוגמה מפורטת להמחשה. עכשיו אנחנו הולכים ונעשה כמה דוגמאות שבהם נצטרך לחשב את התוחלת ואת סטיית התקן. בכל מיני משתנים מקריים שונים כדי להמחיש. עד פה ברור? עכשיו אני אומרת את הדבר הבא. בא מישהו והטיל קובייה. כתוב כמה קוביות, נניח אדם מטיל קובייה, כאשר כל פאה מסומנת במספר, 1, 2. ההסתברות לכל צד של פאה בתיאוריה, שישית, שישית. ברור שאם הייתי מטילה במדגם 6 פעמים את הקובייה, לא הייתי מקבלת 1, 1, 1, נכון? אז עלול, אבל זו הסתברות מאוד קטנה, בדרך כלל לא. עכשיו שאלה קודם כל, מה ההסתברות לקבל תוצאה שערכה לפחות 3? 4, ערכה לפחות 3, זה לפחות, זה שישית ועוד שישית ועוד מה? לא, לפחות 3 זה 3 או ומעלה, נכון? 3, 4, 5 ו-6. איך זה? 4 שישיות. זה שישית ועוד שישית ועוד שישית ועוד שישית. גדול או שווה מ-3? כשאומרת לפחות, זה 3 ומעלה, אוקיי? אז זה יוצא כמה? 4 שישיות. עכשיו שימו לב, מה שמיוחד במשתנה בדיד, שלכל ערך יש הסתברות. כלומר, אם אני אגיד מה ההסתברות לקבל תוצאה שגדולה מ-3, זה חצי. שימו לב, זה לא כולל את ערך 3. כלומר, לכל ערך יש פה הסתברות. שישית ועוד שישית.
אוקיי? ופה זה שני שליש בעצם, ופה כמה? חצי. אוקיי, עכשיו נעבור לשאלות אחרות. עכשיו שימו לב, שואלים אותי בעצם, מה התוחלת של מספר... אני יכולה למחוק? אני אעלה יותר למעלה כדי שנוכל לכתוב את זה. עכשיו שימו לב, עכשיו שואלים אותי בעצם, מה התוחלת של מספר הפאה? פעם קיבלתי אחד, פעם שתיים, פעם שלוש, באוכלוסייה. נטיל את זה הרבה מאוד פעמים. מה יהיה הממוצע של כל המספרים? בואו נראה, מה יהיה הממוצע של כל המספרים? ככה אפילו בלי לחשב, מישהו יכול להגיד. מה הממוצע המספרים? המספר יכול להיות מ-1 עד 6. מה הממוצע? 3? לא. 3 וחצי, כי זה באמצע, נכון? זה התפלגות סימטרית. במקרה הזה, זה התפלגות... מ-1 עד 6, מה האמצע של זה? 3 וחצי. כן, כן, 3 וחצי. למה? כי במקרה הזה התפלגות היא סימטרית, אותו דבר נקבל, לא תמיד, במקרה הזה כן. אבל בואו נחשב ונראה, מה זה אומר? שישית, אני לוקחת פיה, שישית כפול 1, ועוד שישית כפול כמה? 2, ועוד שישית כפול כמה? 3, ועוד שישית כפול 4, ועוד שישית כפול כמה? 5, ועוד שישית כפול 6, והערך יוצא כמה? 3.5. כלומר, ממוצע כל המספרים. אם אני אטיל את הקובייה הרבה מאוד פעמים, הממוצע שיהיה כמה? 3. ואתם רואים פה בעצם. למה עשית את זה? את החישוב הזה? כי אני רוצה לדעת, שאלו אותי מה התוחלת. מה זה התוחלת? ממוצע במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה. מה הממוצע, מה זה ממוצע באוכלוסייה? אם אני אטיל את המטבע, את הקובייה הרבה מאוד פעמים, מה יהיה הממוצע? פעם אני אקבל 2, פעם 3, 4, 5, כל פעם אני אקבל צד אחר של פאה, נכון? מה יהיה הממוצע של כל המספרים האלה? כן? זה החישוב, זה הממוצע. תוחלת של מספר הפאה, זה אומר, שואלים אותי תוחלת זה ממוצע? נכון, תוחלת... אתה רוצה להגיד תוחלת? יכולת להגיד ממוצע באוכלוסייה או תוחלת. זה בדיוק אותו הדבר. ממוצע באוכלוסייה או תוחלת זה אותו הדבר. אוקיי? כן, בדיוק. זה המשמעות. מה השונות? עכשיו שימו לב, אני יכולה לחשב את השונות בשני אופנים. או ככה, או ככה. לקחת כל אחד פחות התוחלת, ואני אעדיף השני. שלפי הנוסחה, זאת נוסחת עבודה. והנוסחת עבודה אומרת ככה, בואו ניקח את ה... אומר, מה הווריאנס? קח את ה-XI, מה ה-XI הראשון? אחד. נעלה אותו בריבוע ונכפיל במה? בשישית. אחר כך שתיים בריבוע נכפיל בשישית. שלוש בריבוע נכפיל בשישית. ארבע בריבוע נכפיל בשישית. ואחר כך? תהיה, כן, בדיוק. 4 בריבוע שישית, ואחר כך 5 בריבוע שישית, ועוד 6 בריבוע כפול שישית. מינוס מה? מה שצפוי. נכון, מה הצפוי? מה קיבלנו הצפוי כאן? 3, אבל מעלים אותו מה? יפה. 3.5 בריבוע, ואני קיבלתי, 2.916. 2.... זהו, זה הערך, זאת השונות. זאת השונות. כדי לחשב סטיית תקן, מה אני אעשה? זה השורש. אני יכולה להמשיך? עוד פעם, סטיית תקן זה השורש של השונות. תמיד קודם מחשבים שונות, ואז מוצאים שורש כדי לחשב את סטיית תקן. אז אוקיי, קיבלנו כאן 3.5, קיבלנו 2.916. עד פה, בסדר? עכשיו אני באה ואומרת... 2.9 ואז יהיה סטיית תקן. סליחה, הנה עכשיו אני אומרת, מה תהיה סטיית התקן? השאלה הבאה. בדיוק, שורש. אז אני באה ואומרת, אוקיי, שורש של כמה? 2.916. לא חישבתי, 2.9, אולי כן? כן, 1.78. אני לא מבינה את השאלה, מהי השונות של הפאה? לא שונות של המספר, מה השונות של המספר? כן? זאת אומרת, כמה אופציות אני אקבל 6, כמה אופציות אני אקבל? זה אומר לך מה... לא, לא, זה... סליחה, אם הממוצע הוא 3.5, מה הפיזור, מה הסטייה של כל צד של פאה? 3.5. זה השונות של מספר הפאה? בדיוק.
אבל זה, אז זאת, אבל השונות זה בריבוע. כלומר, בעצם סטיית התקן, הוא אומר לך שבממוצע, בממוצע, הסטייה של כל מספר של פאה מהממוצע הוא 1.708. אוקיי. כי הנוסחה אומרת, שים לב, הנוסחה אומרת מינוס מיו בריבוע. המיו יצא 3.5? תעלה אותו בריבוע. זה מיו. זה... לא. אז זה הסכומים. זה כדי לחשב, זה סיגמה XI בריבוע כפול... זה בריבוע כאן, לא XI. רגע, רגע, אני יודעת. זה XI בריבוע כפול מה? PI. זה לא XI PI, זה לא סכום של XI PI. הבנת? אוקיי. כן. זה אומר שאם הממוצע הוא 3.5, הסטייה הממוצעת של כל מספר, פעם 6, פעם 5, באופן ממוצע, הם סוטים מ-3.5 בכמה? 1.706. זה מה שזה אומר. בבקשה. לא, תסתכל, יש שתי נוסחאות, או הנוסחה הזאת, או הנוסחה הזאת, ואנחנו השתמשנו בנוסחת העבודה, אוקיי? זה אותו הדבר, רק פיתחו את הנוסחה ההיא, שאומרת, זה בעצם אומר, בדיוק שורש, זה סיגמה, זה אומר סיגמה PI, XI, X מינוס התוחלת של X. זה בדיוק אותו הדבר. אז הלכו ופיתחו, אמרו, ככה זה מסובך לחשב. מצאו דרך לחשב את זה בצורה יותר פשוטה בצורה הזאת, אבל זה אותו הדבר. כן, כן, כן. נתונים שני משחקי הימורים, בהם ההסתברות לרווחים שונים נקובים בדולרים. עכשיו אני באה ואומרת ככה. קודם כל, מה תוחלת הרווח? נכון? פה הוא מפסיד מינוס 5 ופה מה? 15. כמה הוא מרוויח? יכול להיות ש... לא כתבתי כמה זה עולה לו, אבל כמה הוא מרוויח מתוך. אז אני באה ואומרת, איך נחשב את זה? סיגמה, אני אעלה את זה יותר למעלה. אני באה ואומרת, התוחלת, הממוצע של כל חלופה זה אומר, זה סיגמה PI XI, נכון? אז בדוגמה שלנו זה מינוס 5 כפול 0.5, ועוד 15 כפול כמה? 0.5, כמה זה יוצא? X, כן. נכון, כל X והפי שלו. זה ה-X, ותמיד מתחת ל-X מופיע פי שלו. אוקיי, סליחה. 0.5, רק רגע, 0.5, הסתברות של 0.5, שתפסיד כמה? אני אתן לכם נתונים, אומרים לכם, אתה תפסיד בהסתברות של 0.5, זו תכונה של המכונה. לא צריך להסתכל על זה הפוך? מינוס 5, ההסתברות שאת תרוויחי, תפסיד היא מינוס 5. היא חצי. היא חצי. ההסתברות שאת תפסיד, תרוויחי 15 שקלים, היא 0.5. אז אם ככה, או דולרים, או לא משנה, מה? לא בר... זה... זה... עכשיו אני באה, ממוצע, מה אומר ממוצע? קחי את ההסתברות ותכפילי במה? ב-X, אוקיי? ואז קיבלתי שסך הכל כמה זה יוצא לכם פה? זה יוצא 10, אבל לא צריך לחלק בזה ב-2. איך זה יוצא ב-10? כמה? 5 כפול, רק רגע. 5 כפול 0.5, כמה זה? 2.5. מינוס 2.5, וכמה זה כאן? כמה זה יוצא יחד? סליחה? רגע, רגע, חילקנו בשתיים בזה שעשינו מה? את ההסתברות. לא רשמנו את מספר המקרים. כבר, מה זה ההסתברות? זה, כן, זה כבר מחולק. זה בהסתברות, התכונה כמו מטבע. זה חצי, אתה כבר לא מחלק עוד פעם. אני קבעתי אותה. הקזינו קבע אותה. מה זה משנה? הוא קבע, אמר לך ככה, להפסיד 5 שקלים מינוס 5, כמה זה? חצי. ולהרוויח 15, ככה קבעתי את המכונה, היא 0.5. זה נתון. אז ה-PIX זה לא נכון, אני צריכה לחבר
אבל נכון, אבל זה שלילי. נכון, אז תחברי, 7.5 מינוס 2.5, כמה זה יוצא? אוקיי, עכשיו, מה החלופה ב'? 5 גם. יוצא גם 5, ואיך עושים את זה? 4.5. סיגמה, עוד פעם, PIXI, זה 4 כפול 0.5, ו-6 כפול 0.5, גם יוצא 5, נכון? זאת אומרת, אם, סליחה, אם יבואו להגיד לי, מה את מעדיפה, חלופה א' וחלופה ב', אני אגיד, בשניהם, התוחלת שלי, הרווח שלי אותו דבר, 5 שקלים ו... 5 שקלים או 5 דולרים, 5 דולרים. עד פה ברור? במקרה הזה זה דולרים. עכשיו אני באה ונותנת עוד נתון. עד פה ברור? כן. עכשיו אני באה ונותנת לכם עוד נתון ואומרת לכם, תשמעו, בואו נראה מה הפיזור, כן? שזה הסטיית התקן. אז אני באה ואומרת, איך נחשב פה את הפיזור? כן, שונות וסטיית תקן זה מדדי פיזור. אז אני באה ואומרת, אוקיי, במקרה הראשון, בחלופה מספר ראשון, זה יהיה מה? XI מה? מינוס 5, נכון? כל זה בריבוע, נכון? כפול כמה? חצי. כפול חצי. ועוד 15 בריבוע, כפול כמה? חצי. מינוס, מה הייתה התוחלת כאן? 5 כל זה בריבוע. סליחה, עוד פעם, לחשב את סטיית התקן, זאת הנוסחה, אוקיי? סליחה? עוד פעם, מינוס, תסתכלו, XI בריבוע, XI זה מינוס 5 בריבוע, מוכפל בפי שלו, 0.5. עוברת ל-15 בריבוע כפול 0.5. עכשיו אני אומרת, הממוצע, התוחלת שלו הייתה כמה? 5. 5 הייתה. התוחלת הייתה 5. מינוס 5 מה? בריבוע. האם את פה ברור? כן, אבל יש לכם שאלה. לא למדנו אבל שאפשר לעשות שימוש בדרך הזאת. נכון, אבל זאת הדרך המומלצת. כן, כן, זאת הדרך, כי היא הרבה יותר פשוטה. כן. אני, מה יצא לי? יצא לי שורש של 100, מה? היו הזה בשנייה כאילו שם, האות הזאת, זה כמו להגיד איש של איקס. מה? היו הזאת שם. נכון, זה כמו, זה התוחלת של איקס כאן. אותו דבר, מיו, אנחנו נשתמש הרבה במיו. מיו זה התוחלת של X. אז יוצא כאן 10, עד פה ברור? אני עושה עכשיו אותו הדבר לאיזה, לחלופה איזו? ב'. עושה אותו דבר לחלופה ב'. עכשיו שימו לב. אוקיי, מה אומרת חלופה ב'? חלופה ב' אומרת, מי יכול עכשיו להכתיב לי מה אני רושמת בחלופה ב'? סליחה? 4 בריבוע כפול חצי ועוד? 6 בשנייה. יפה, הנה. עכשיו מה שמתברר, כאן יוצא שורש של 1, יוצא 1. אז עכשיו נשאלת השאלה, מה אנשים יבחרו? לא יודעת. זה רק רגע, אחד אומר שהפיזור, הפיזור מהממוצע 5 הוא כמה? 1. זה 5, אוקיי. והשני, הראשון יוצא, אומר, הפיזור מ-5 הוא כמה? 10. זאת אומרת, מה זה אומר? פה אתה סביר להניח שתמיד תרוויח, נכון? נכון. 5 פלוס, אבל פה אתה יכול להפסיד הרבה, אבל גם להרוויח הרבה, נכון? כי הפיזור הוא גדול. מה זה פיזור גדול? שאם הסטיות מהממוצע הן גדולות, זאת אומרת שיש מצבים שאתה יכול מאוד להרוויח או מאוד מה? להפסיד. זה משמעות של הפיזור. ועכשיו שואלים אתכם תמיד בבנק אם אתם אוהבי סיכון או לא. אז מי שילך להמר, הוא אומר, תשמע, הוא לא מסתכל על ההפסד, הוא אומר, מה אני יכול? להרוויח. ואז יכול להיות שבמקרה הזה הוא יעדיף את האופציה ב'. הוא גם יכול להפסיד הרבה. אבל הוא תמיד מסתכל על הרווח. יש אדם אחר אומר, אני נכנס עם 20 שקלים שלי או מה שיש לי, לא רוצה להרוויח הרבה, אבל גם רוצה לחזור הביתה, פחות או יותר לא מופסד. אז הוא יודע שהוא לא הולך להרוויח הרבה. אז הוא ילך לעשר, הוא ילך לראשון. לא, מי שלא, מי ש... סליחה, בוא נחזור עוד פעם. מי שלא רוצה, מי שרוצה שמרן, והוא לא רוצה להפסיד, ולא רוצה להרוויח, הוא ילך לאופציה הזאת, כי הסטיות פה מ-5 הן קטנות.
הוא ילך לחלופה ב'. מי שמעדיף סיכון, מה זה מעדיף סיכון? הוא תמיד מסתכל על הכיוון הרווח, ולא אכפת לו גם להפסיד, אבל הוא מסתכל יותר על הרווח, ולכן במקרה הזה הוא אדם אוהב סיכון, אוקיי? דוגמה שלוש, בנחש ההסתברות ללידת בן שווה להסתברות ללידת בת, זה התכונה, מהות התכונה ידועה או לא ידועה, כמו במטבע קובייה, ידועה, חצי חצי, או ידועה כמו בקזינו, הם תכננו ככה שזה יהיה, אוקיי? זה ידוע. נגדיר משתנה מקרה X, מספר הבנים במשפחה של שלושה ילדים. ואומרים לי, חשב את פונקציית ההסתברות של המשתנה המקרי. כשאומרים לי, לחשב את פונקציית ההסתברות, זה לתאר את X, המשתנה המקרי שלו, ומתחת אליו לתאר את ה-P, את הטבלה הזאת. בלי עדיין לחשב את התוחלת, בלי לחשב את השונות. מהו X ומה ה-P שלו? עד פה ברור? עכשיו יש אותך מה P ומה X. קודם כל, אני צריכה, כדי לחשב את הפונקציית ההסתברות, אני צריכה לדעת מה מרחב המדגם. מה מרחב המדגם? כמה ילדים, רגע, כמה ילדים יש לי פה? תסתכלו, שלושה ילדים. אוקיי, ילד ראשון נולד, מה האופציות שיש לי? בבת. ילד שני שנולד, בן בת. ילד שלישי שנולד, בן בת. שלושה נישואים, כל אופציה. שניים. זה שתיים בחזקת כמה? שלוש. שמונה, כבר עשינו את זה בעבר. שמונה, למה? כל ניסוי אתה מעלה בריבוע. אז יש לי שלושה ניסויים כאן, בכל ניסוי יש שתי אפשרויות, אז זה שתיים בשלישית, שמונה אפשרויות. סליחה? זה מרחב, מרחב המדגם. אוקיי, אז חשב את פונקציית ההסתברות. כדי לחשב את הפונקציית ההסתברות, תסתכלו, תיארתי את מרחב המדגם. אתם רואים? בדיוק. אמרתי ככה, יש שמונה אפשרויות. למה שמונה אפשרויות? שלוש, בדיוק. מה הם שמונה אפשרויות? בין, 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 מתוך כולם, כמה פעמים, עכשיו, זה המאורעות. זה הפי, מה תיארת מה? מה זה הפי? הסתברות. וזה המשתנה X. X זה מספר בנים. עכשיו, אם יש לי שלושה ילדים, תגידו לי, מה האפשרויות שיהיו לי בנים? מסכן אחד אין לו אף בן, אז זה אפס. אחד יש לו בן אחד, אחד יש לו שניים, ויש לו אחד, שלושה בנים, שזה גם קשה. אז אני באה ואומרת, אפס, אחד, שתיים ושלוש, אלה הערכים שיכולים להיות לי של בנים. אז אני מסתכלת על המאורע הפשוט. כל מאורע, ההסתברות שלו מתוך השמונה, כמה היא? שמינית. כל מאורע, ההסתברות שלו היא שמינית. כל המאורעות שווים בהסתברויות שלהם. כל מאורע, ההסתברות שלו שמינית, אתם רואים? כן. עכשיו אני באה ואומרת, ה-X, שלושה בנים, זה רק קומבינציה אחת של בן, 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 והיא מהווה כמה? שמינית. ההסתברות שיהיה לי בן אחד, הוא נובע מכמה קומבינציות. או בת, בת, בן, או בת, בן, בת, או בן, בת, בת, אוקיי, בת, בת, בן. כמה קומבינציות, סליחה. שלוש שמיניות. כמה קומבינציות שיש לי שני בנים? גם שלוש. בת, בן, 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 בת, ובן, בת, בן. גם שלוש. וההסתברות שלא יהיה לי אף בן, זה כל שלושתה מה? בנות. זה באוכלוסייה. כשאנחנו מדברים על משתנה מקרי בדיד, עם תכונות כמו חצי-חצי, זה לא תכונות במדגם, זה תכונות איפה? באוכלוסייה. ולכן, כשאני מתארת את פונקציית ההסתברות, אז פונקציית ההסתברות היא אומרת ככה, X זה מספר בנים, רגע, אני אעלה את זה יותר למעלה. X זה מספר בנים, נכון? וזה הסתברות. כן? איך עושים לפני זה פה את הפונקציות הסתברות? אז זהו, לא, נשאלתי, הסברתי בעל פה, מה זה פונקציות הסתברות? זה כשמצד אחד יש לך את המשתנה X, ומתחתיו יש את מה? את ההסתברות. הנה, זאת פונקציית ההסתברות, אוקיי? זה הסברתי באופן תיאורטי. כשאומרים לי פונקציית הסתברות, המשמעות היא, אתם רואים פונקציית הסתברות, זה לבנות מצד אחד את המשתנה X, ומתחתיו את ההסתברות. אז מה נכתוב פה 0? כמה נכתוב מתחת ל-0? שמינית. איך זה לא כותב? אוקיי, סליחה, הסתברות. זה שמינית, כמה פה? כמה כאן האחד ההסתברות? שלוש שמיניות וכאן? שלוש שמיניות וכאן שמינית. אתם רואים שהסכום של כולם חייב לתת לי כמה? אחד. הסכום של כולם, סכום שווה אחד.
אוקיי. עכשיו באים ואומרים לי, תגידי לי בעצם, מהו הממוצע באוכלוסייה של מספר הבנים? אם פעם יוצא 0, פעם יוצא 1, פעם יוצא 2, פעם יוצא 3, בממוצע, כן? אם יש לי הרבה משפחות של כמה? של 3 ילדים, מה יהיה הממוצע? אז אני אומרת, מה יהיה הממוצע של מספר הבנים? אז אני באה ואומרת, זה סיגמה, פי-איי, איקס-איי. ככה מחשבים ממוצע באוכלוסייה. זאת התוחלת. תוחלת זה ממוצע במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה. אם באוכלוסייה ישר אני יודעת לפי פי-איי, איקס-איי. ואז אני באה ואומרת, זה בעצם, אם נדבר על שמינית כפול 0, 3 שמיניות כפול 1, 3 שמיניות כפול 2, ושמינית כפול כמה? 3. אני לא יודעת אם חשבתי. זה תוחלת, זה לא שונות, אוקיי? אוקיי? לא, זה, מה זה? זה בעצם ממוצע. הממוצע, אוקיי? הנה, עכשיו אנחנו נעשה את זה. יצא 1.5. כן, זה הממוצע בעצם של המספר הבנים באוכלוסייה, מתוך אינסוף דגימות של כמה? של משפחה של כמה? 3 ילדים. הממוצע של מספר הבנים שיהיה כמה? 1.5. עד פה ברור? מה תהיה סטיית התקן? מה תהיה הפיזור מהממוצע? עד כמה? מה תהיה הסטייה ממוצעת? מה תהיה הסטייה ממוצעת של מספר הבנים בממוצע? אז נציב לפי הנוסחה. כלומר, נחשב את הריבוע ונוסיף ממנו מה? שורש. אז בואי, מי מוכן להכתיב לי? שורש של מה? 0 בריבוע כפול כמה? שמינית. ועוד 1 בריבוע כפול 3 שמיניות. 1 בריבוע כפול 3 שמיניות. מינוס כמה? 1.5 כל זה בריבוע. אוקיי? הערך שיוצא, סטיית התקן שיוצאת, זה שורש של 0.75. זה יוצא 0.86, שזאת הסטייה הממוצעת ממה? מ-1.5. שורש של 0.85. כן. השורש צריך להיות יותר גדול, אוקיי? זה סטייה של כל משתנה מהממוצע בעצם. כן, זה הסטייה הממוצעת. חלק יש לו בדיוק, זה הסטייה הממוצעת. סטייה ממוצעת מהתוחלת. תוחלת, כלומר, מ-1.5. אוקיי? זה המשמעות. הסטייה הממוצעת... זה פלוס, נכון? מה? אחרי ה-0 בריבוע. אה, זה פלוס, כמובן. גם השני? לא, בסדר. כולם פלוס, אוקיי? רק האחרון זה במינוס. והאחרון זה לא במינוס של זה, זה מינוס של התוחלת. כן. אוקיי. זאת אומרת, זאת הסטייה הממוצעת. פעם במשפחה אחת נקבל סטייה אולי של 2, משפחה אחרת חצי, באופן ממוצע, הסטייה הממוצעת תהיה כמה? 0.86. האם את פה ברור? כן. טוב. עכשיו, אז עכשיו אם ייתנו לכם את ה-X ואת ההסתברות שלו, תדעו מתוך זה לחשב את התוחלת? תוכלו מתוך זה לחשב את השונות וסטיית התקן? אין בעיה, נכון? יש לנו השונות סטיית התקן. לא, באוכלוסייה. אם נותנים לכם את פונקציית ההסתברות, אתם תדעו לחשב את התוחלת ואת סטיית התקן? אין בעיה. טוב, עכשיו נלך למשהו קצת יותר מורכב. אז בואו קודם נדבר בעל פה, ואחר כך נראה איך עושים. מה קורה כשאני רוצה לחשב תוחלת לא של משתנה אחד, אלא ששני משתנים, אוקיי? אז עכשיו אני באה ואומרת, זה לא נורא. אנחנו נעסוק במקרה פרטי מאוד מיוחד, שאומר שאין קשר בין שני המשתנים האלה. משתנה אחד לא קשור עם משתנה אחר. ומתברר שאם אין קשר בין המשתנים האלה, אז אם יגידו לי, תשמעי, התוחלת כאן היא 8 והתוחלת שם היא 6, אז התוחלת של הסכום שלהם היא תהיה 8 ועוד כמה? 6. כי אין ביניהם חפיפה. בממוצע אחת פה וממוצע. מה הממוצע? הסכום של הממוצעים שלהם? זה ועוד מה? זה. אם היה ביניהם... אבל חלקי 2.
כי אתה מחשב ממוצע, אתה כבר חילקת, אוקיי? חשבת את התוחלת, אוקיי? עכשיו אני באה ואומרת, אם היה תלות ביניהם, היית צריך להסיר חלק משותף, נכון? אבל אני אומרת, אבל אין קשר ביניהם, ניקח את הראשון וניקח את השני, את התוחלת, ונחבר ביניהם. אותו דבר גם עם השונות. אם אין קשר בין המשתנים, אין תלות ביניהם, הפיזור של האחד לא קשור בפיזור של השני, ואין לי ביניהם שונות מה? משותפת. משותפת. יפה, ועושה לכל אחד שונות בנפרד ו... אז זה כל הסיפור, ויהיה פה סיפור מאוד ארוך, אבל זה הרעיון. אז בואו נראה. סכום של שני משתנים מקריים הוא משתנה, שערכיה, והם סכום כל, הם כל הסכומים האפשריים של ערכי המשתנים. למשל, אם X הוא משתנה מקרי המקבל את הערכים 0, 1, 2, ו-Y הוא משתנה מקרי המקבל את הערך 10, 20, אז המשתנה X פלוס Y זה 0 ועוד, מה תסתכלו? 0 ועוד 10, 0 ועוד 20. 1 ועוד 10, אתם רואים? ועוד 20. סך הכל הערכים החדשים שמתקבלים הם אלה. בקיצור מחברים, אבל לא נלך בדרך הקשה. המשתנים המקריים זה המשתנים השותפים? לא, הם לא שותפים אחד לשני, בלתי תלויים. יש לי שני משתנים, אוקיי? תכף נראה דוגמאות, אוקיי? יש לי שני משתנים, נגיד ציונים במתמטיקה וציונים באנגלית. ואין קשר בין הציונים במתמטיקה וציונים באנגלית. ואומרים לי, תשמעי, התוחלת של הציונים במתמטיקה היא 70, התוחלת של הציונים באנגלית היא 80, מה התוחלת של... הסכום התוחלות, לא הממוצע, סכום התוחלות שלהם זה 70 ועוד כמה? 80. יפה. אני לא מצליח להבין אותך מה עשית פה, כל ה-0 וה-1 הזה. עשיתי סכום. עשיתי 0 ועוד 10, 0 ועוד 20, 1 ועוד 10. עשיתי את הסכום, כל הקומבינציה של הסכום, אה? מה זה נותן? כי ביקשתי משתנה, אני רוצה שתעסוק בסכום שני משתנים. מה זה סכום של שני משתנים? שאני מחברת ביניהם בין כל הקומבינציות האפשריות. זה המשמעות, אוקיי? אנחנו נעסוק רק במקרה של משתנים בלתי תלויים, אוקיי? ואז איך נדע שהמשתנים הם בלתי תלויים? יהיה לכם כתוב בשאלה, קודם כל, שהם בלתי תלויים. או שברור שההתרחשויות האמורות אינן תלויים, כלומר, תוצאה שאני מקבלת בהטלת קובייה אחת, האם משפיעה על תוצאה שמקבלת בהטלת? נולד ילד ראשון, האם זה משפיע על המין העובר בילד שני? לא. אז אם ככה, אני באה ואומרת, יש סיפור, שאתם יודעים מה הסיפור, שהמראות הם לא תלויים זה בזה. או כאשר הניסוי מתבצע עם החזרה, נניח יש לי 20 עפרונות, ושואלת 20 עפרונות, ויש לי 5 אדומים. מה ההסתברות, ונגיד 15 כחולים? מה ההסתברות להוציא 5 אדומים? תראי לי 5 חלקי 20. עכשיו היא שואלת אותי, מה ההסתברות להוציא כחולים? אז אומרת, רגע, אחרי שהוצאתי את האדומים או לפני? אז אני אומרת, החזרתי אותם, ואז עוד פעם, 15 מתוך מה? אם לא החזרתי, זה כבר תלוי, כי התוצאה של הכחול תלויה במה שהוצאתי באדום. אבל אם אני מחזירה, אז אני חוזרת לאותו מצב, וזה 15 חלקי מה? 20. זאת אומרת שבעצם, האחד לא תלוי בשני. זה המשמעות. אז אם ככה, הכלל אומר את הדבר הבא, תוחלת, סכום תוחלת של משתנים המקריים שווה לסכום התוחלות. אם באים אומרים לי זה תוחלת של הראשון, שני, שלישי וארבע, זה התוחלת של הראשון ועוד התוחלת של השני ועוד התוחלת של מה? של השלישי. שונות וסטיית תקן של סכום שני משתנים מקריים. אז אם יש לי שונות, אם תעשי סכום של 1, 2 ו-3, תחשבי את השונות שלהם, אז אומר, זה השונות של הראשון ועוד השונות של השני. וסטיית התקן, איך היא תהיה? עכשיו שימו לב, יש פה טעות חוזרת על עצמה. הסטיית התקן של אלה, זה כמו SD או כמו סיגמה של כל אלה, אבל זה שורש של מה? של השונות. זה לא שורש של הראשון ועוד השורש של השני ועוד השורש של הסטיות תקן. אתם קודם מחשבים שונות, ועל השונות הזאת מוצאים מה? שורש. הרבה אנשים עושים טעות. והם מחשבים סטיית תקן בראשון, סטיית תקן בשני, ועושים סכום סטיות תקן. לא, זה סכום, מחשבים את חייבים, תזכרו קודם, לחשב את השונות, ואחר כך לעשות סטיית תקן. עכשיו נעשה דוגמה. X, מספר הפעמים שארנון מתאמר בחדר כושר, אוקיי? Y, מספר הפעמים שארנון מתאמן בחוץ, אוקיי?
נתונות פונקציות ההסתברות של X ושל Y, ונתון לכם, אתם רואים, ש-X ו-Y תלויים או ביטי תלויים? ביטי תלויים. אם ביטי תלויים זה אומר שאנחנו יכולים לחבר, אוקיי? בדיוק, אין קשר, ואם בקשו ממני תוחלת של כמה אימונים הוא עושה גם פה וגם פה, מה אני אעשה? אני אחבר בין התוחלות. האם את פה ברור? אז זה המשמעות. אז אני רואה X, ונתנו לי כבר. אימון אחד, אפס אימון, אחד אימון, מה ההסתברות? והסכום של כולם הוא כמה? אחד. זאת אומרת שעל כל אימון בחדר כושר 0.4 אימונים בחוץ? לא, זה אפס, כמה אימונים הוא עושה בחדר כושר? 40% הוא יעשה 1. אוקיי, 40 פעמים הוא יעשה, אפס ההסתברות שהוא יעשה אפס אימונים מעשירית, אוקיי? מספר האימונים, מה? כן, אתה יכול להגיד במספר האחוזים, אבל כדאי להגיד בהסתברות שההסתברות זה 0 עד 1, אחוזים מ-0 עד 100, זה ההבדל. אוקיי, מספר האימונים בחוץ, אז אני אומרת, פה ההסתברות הוא 80% כאילו מספר האימונים בחוץ, וכמה הוא יעשה כאן? לעשות אימון בחוץ זה 80%, ולעשות אימון, שני אימונים בחוץ זה כמה? 0.2. מה? רגע, נחשב את התוחלת. עכשיו תראו, קודם כל אני באה ומחשבת של כל אחד, מה? בנפרד. עוד לא ביקשו ממני מה השאלה, לא אמרו לי כאן, נתונות פונקציות ההסתברות של X של Y, ועבור כל אחד ביניהם בנפרד, אני מחשבת את מה? את התוחלת ואת מה? נכון, אבל ישאלו אותך, אבל כדי לעשות את החיבור, את צריכה לחשב כל אחד בנפרד. אוקיי, אז אני באה ואומרת, כן, כן, כי אתה חייב, כדי לחשב את הסכום, אתה צריך לחבר ביניהם, נכון? אז אתה חייב את הנפרד. אז זה סיגמה, PIXI, לכמה זה שווה? הראשון, התוחלת של X, זה 0, זה ה-PI 1 כפול 0, ו-0.4 כפול 1, ו-0.5 כפול 2, נכון? זה יוצא כמה? 1.4, אוקיי? זה ממוצע, זה התוחלת. זה התוחלת, התוחלת, זאת התוחלת. באוכלוסייה, כן. אוקיי, 1 נקודה, כמה יצא לי? 1.4. כן, אמרת 4, אבל חשבתי לך 5. אוקיי, 1.4. טוב, עכשיו אני מחשבת גם את השונות וגם את סטיית התקן. קודם תוחלת של השני. רגע, קודם עבור... אוקיי, תוקן עבור כל אחד בנפרד. קודם עושה את הראשון. אוקיי, מה עם הראשון? מה הווריאנס שלו? זה סיגמה. XI בריבוע כפול PI, נכון? מינוס, מה? התוחלת של X, כל זה מה? בריבוע, אוקיי? מה זה המינוס, מה? התוחלת של X או מינוס מיו, כל זה בריבוע, אוקיי? אז בואו נעשה ככה. מה זה הראשון? 0 בריבוע כפול כמה? פלוס 1 בריבוע כפול? פלוס 2 בריבוע כפול 0.5, מינוס 1.4, כל זה בריבוע. רגע, אני מחכה. זה השורש? זה השונות. עכשיו אני אוציא שורש, הנה. אני מקבלת... אני לא... אוקיי, שימו לב. אני מבקשת עוד פעם, לאט לאט. אני הולכת, XI, זאת הנוסחה, רשומה לכם, אין בעיה. לוקחים XI בריבוע, מכפילים במה? ב-PI. ועוד XI בריבוע השני מכפילה במה? ב-PI. ועוד XI השלישי, שזה 2, מכפילה ב-PI. מינוס התוחלת בריבוע זה 0.44. זאת השונות. סטיית התקן, שורש. בעיה או אין בעיה? מה? עכשיו את אומרת לא לחשב ישר את הסטיית התקן, אלא לחשב רק את השונות. וממנה לא עושים, כן. עכשיו נחשב של השני. אני יכולה עכשיו לחשב של השני? אפשר למחוק? אפשר למחוק? אוקיי, עכשיו, מה זה השני? מי יכול להגיד לי? רגע, זה סיגמה, PI, XI. אוקיי, מה, אין לי ציפור, PI? 1 כפול 0.8. 0.8 כפול 1, שאני אהיה לך פה עקבי. 0.2. כמה זה יוצא? כשהוא מרשם. למה כפול 2? כי תסתכל בטבלה. ה-X שלך זה המשתנים.
אוקיי. זה יוצא כמה? 1.2. עכשיו, השונות. אז הסיגמה XI בריבוע כפול PI פחות התוחלת של X, כל זה מה? פחות ה-EY בכלל, אנחנו רואים מ-X. YI. אוקיי. 1 בריבוע כפול 0.8 ועוד? 2 בריבוע. אז אנחנו רואים שזה יוצא 0 נקודה. זה כמה יצא ממוצע? 1.2, כל זה בריבוע. לא, אבל 1 לפני זה לא 0.8, זה 0.2. נכון, זה 8 וזה 2. מה התוחלת והשונות של מספר הפעמים הכולל שארנון מתאמן בשבוע, כלומר, גם בחוץ וגם בפנים, בדיוק. אז אני, בדיוק, אני פה, פה זה אומר, סליחה, פה זה אומר לי בעצם מה הקומבינציות האפשריות, 0 ו-1 וכן הלאה, אבל אנחנו לא עובדים לפי זה. התוחלת והשונות של סכום המשתנים X פלוס Y, זה התוחלת של X ועוד Y, היא 2.6, למה? זה התוחלת של X ועוד התוחלת של מה? מה נראה בשאלה הזאת, לשאלה לפניה? איפה השאלה לפניה? מה עם מספר הפעמים הכולל לבין הסכום? זה אותו דבר, כן, אבל פה לא הצבנו את הנוסחה איך מחשבים את זה, רק תיארנו את הסכומים האפשריים. אחרי שניסחתי את הנוסחה לכל אחד בנפריים. כן, את תעבדי לפי זה. כן, לפי זה. אה, מבקשים את השונות, אז אתה עושה אוקיי. אוקיי, עכשיו, הווריה, סליחה, בדיוק. זה הווריה של X ועוד הווריה של מה? התוחלת היא סכום התוחלות, השונות היא הסכום של השונויות, והנה, זאת אומרת, הסכום הכולל. עכשיו, לשים לב, לסטייה... בדיוק, לשים לב, ואני מדגשתי את זה, ה-SD זה לא הסטיית תקן של הראשון ועוד הסטיית תקן של השני, זה השונות, ולוצאים מזה אחר כך מה? וזה טעות, לצערי הרב, בכל בחינה חוזרת הטעות הזאת. אז לשים לב, לא לטעות. זה... לא טוב, לשים לב, אוקיי? זה שונה מזה, אתה לא... זה נכון. השונות לא שווה לזה, היא שווה לשורש. אם אני מוציא שורש, זה 0.6. בדיוק, שורש של 0.6. אוקיי, זה 0.6. דוגמה 2, ידוע שתוחלת מספר האימונים של ארנון בחדר כושר לשבוע, ראינו כמה שווה? 1.4 וראינו, והשונות היא 0.44, זה ראינו. ידוע שהשבועות בהם ארנון מתאמן והאימונים אינם תלויים זה בזה. כלומר, אין קשר בין מספר השבועות שהוא מתאמן לבין מספר המינים. כל שבוע מתאמן בעצם, כאילו אותו דבר, אין קשר. מה התוחלת והשונות של מספר האימונים הכולל של ארנון בחדר כושר במשך 5 שבועות? יפה. פתרון, מספר הכולל של האימונים זה סך הכל האימונים, סכום במשך כמה שבועות? 5. מאחר והם אינם תלויים, בכל שבוע נקבל בדיוק אותן מסתברויות, נכון? טרנספורמציה. לא. לא, זה הסכום, זה לא טרנספורמציה. במקרה אתה יכול לצאת אותו דבר, אבל השונות לא תצא לך אותו דבר. אוקיי, לא רוצה להיכנס לזה. אוקיי. אז זה הסכום של כולם. עכשיו, אני יודעת שגם בשבוע הראשון וגם בשבוע השני בכולם זה כמה? 1.4. אז הווריאנס, גם בראשון, גם בשני וגם בכולם זה יהיה כמה? מספר האימונים הכולל זה X1 ועוד X2 ועוד X3 ועוד מה? X4. אז הבא תהיה התוחלת, התוחלת של X1 ועוד X2, זה התוחלת של הראשון, שני, שלישי, רביעי, וזה 1.4 כפול כמה? 5. יוצא כמה? 7. זאת אומרת, התוחלת של מספר האימונים שלו, הממוצע של מספר האימונים שלו במשך 5 שבועות יהיה כמה? 7. אבל אימונים בחוץ או בפנים, זה היה בחדר איזה? זה היה X, זה היה בחדר כושר. עכשיו, השונות תהיה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, השונות של הראשון, וזה יוצא כמה שונות? כמה? 2.2. עד פה ברור? זאת אומרת, 5 שבועות אינם קשורים זה בזה. במקרה הזה, כל שבוע, מכיוון שאינו קשור, מקבלים בדיוק אותה שונות ואותה תוחלת, וזאת השונות. דוגמה 3, האם את פה ברור מה שעשינו? אוקיי. דוגמה 3, זאת שאלה קצת יותר חכמה. חברת ביטוח
מבטחת מפעלים זעירים. פוליסת הביטוח ב-1,000 ש"ח בשנה, מבטחת מפעל זעיר נגד מספר נזקים אפשריים, עולה לי 1,000 שקל, וככה זה עולה לי. מה הפוליסה נותנת לי? העלות לחברת הביטוח הכרוכה בכל נזק, בהסתברות הנזק היא להלן. נזק בעלות של 1,000 שקל, ההסתברות שלו היא 0.15. נזק בעלות 800 ש"ח, ההסתברות שלו היא 0.1, וכן הלאה. לכל נזק יש הסתברות מסוימת. העלות זה ה-X, זה משתנה? בואו נראה, זה תלוי למי. אז עכשיו בואו תראי מה השאלה, אוקיי? ענה חוסר תלות בנתחש המפעל, חשב את החוד של עלות הנזק של מי? של האדם או של חברת הביטוח? זה ביטוח, כמה הנזק שלה. אז אני אומרת, יש פה כמה נזקים? כמה סוגי נזקים? ארבע. בואו נחשב את סוג הנזק של כל אחד, ואחר כך מה נעשה? סך הכל הנזקים? נחבר ביניהם, כי הם אינם תלויים? אחד השני. בבקשה. זה לא מביא לי אחד בסוף. זה לא צריך להביא אחד. ואיזה מצב זה כן מביא לי אחד? הנה, עכשיו נראה. אוקיי. הנה, זה בכל אירוע, בכל ה-X, תוכל עבור כל נזק. עבור הנזק הראשון, 0 או 1,000, נכון? ה-1,000, ההסתברות שלו 15, ואם 0 הוא לא מפסיד, אז 0.85. לא, לא, כל נזק. אבל כל אחד, כל אירוע כשלעצמו, בדיוק. אז זה עלות הנזק בפוליסה א'. רק רגע, לאט לאט. אוקיי, פוליסה ראשונה. מה אומר לי 1,000 שקל, הנזק הוא ב-1,000 שקל 15%. ובשאר זה, הנזק שלו יהיה כמה? אפס. ב-15% המקרים, הנזק הוא כמה? אלף. ובשאר? אפס, אין. זאת אומרת, עכשיו, אם אני באה ורוצה לחשב את התוחלת, שימו לב, ההסתברות פה צריכה להיות שווה לכמה? אחד. עכשיו, מה התוחלת של X1? זה סיגמה PIXI. בדוגמה שלנו, זה 0.85 כפול 0, ועוד 0.15 כפול 1,000, ואני מקבלת לכן כמה? 150. זאת אומרת, אני מסתכלת על פוליסה אחת. פוליסה אחת אומר לי, עלות הנזק, בעלות ב-0.15, כן? הסתברות של 0.15, הנזק הוא כמה? לחברת הביטוח? 1,000. אוקיי. עכשיו, מה השונות תהיה כאן? שוב פעם, סיגמה, XI בריבוע כפול PI, מינוס התוחלת של X, כל זה מה? בריבוע. אז במקרה שלנו... למה עכשיו כן בריבוע? רק האחרון בריבוע. אז אוקיי, XI בריבוע זה 0 בריבוע כפול כמה? 0.85. ועוד כמה? 1,000 בריבוע כפול 0.15. מינוס 150, כל זה מה? בריבוע. מה מקבלים? אני חשבתי. נכון, רשמתי. 127,000. אוקיי. אז עכשיו, אותו הדבר אני עושה עבור כל אחד מהם. זאת אומרת, יש כל מיני נזקים. לכל נזק יש הסתברות מסוימת שיקרה. אז יש לי כמה נזקים במקרה שלנו? ארבעה סוגי נזקים. נזק בעלות 800 שההסתברות שלו 10%, 0.1, או נזק בעלות של 1,500 ש"ח שההסתברות שלו 0.08, או נזק ב-2,500 ש"ח שההסתברות שלו כמה? 0.04. זאת אומרת, אני עוברת על כל נזק בנפרד, ואני רואה מה התוחלת שלו. ומה השונות? האם אני צריכה גם לחשב פה, שברוך מחשבים? אני צריכה גם לחשב? לא. אז אם ככה, אנחנו יודעים וחישבנו את הכל. סך הכל, סך הכל אני באה ואומרת, התוחלת של הנזק מכל... בדיוק. אז אני מחברת, התוחלת סך הכל, תוחלת הנזק היא זאת. סך הכל, שונות של הנזק זה סכום כל השוניות. עכשיו, וסטיית התקן, זה תהיה השורש של מה? של השונות. אתם רואים? בדיוק. עכשיו באים ואומרים לי את הדבר הבא. חשב את תוחלת הרווח. זאת העלות. זאת העלות. העלות של החברה כמה היא? של חברת הביטוח כמה היא? העלות הנזק של החברה, כמה החברה יוצא לנזק בסוף?
450 שקל. במידה וכולם... כן, אז אני אומרת, ההסתברות שזה יקרה בסוף, ארבע פעם, אין סוף פעמים, ההסתברות של הנזק, זה הנזק הראשון, 2-3, הנזק, סך הכל הנזק הכולל, הוא כמה? 450 שח, אוקיי? מאיפה אלף הגיע, דליה? זה מספר קבוע שזה... איזה אלף? רגע, נקרא את השאלה, עכשיו מההתחלה אני עוברת בחזרה לעמוד הראשון, ותמיד צריך לקרוא את השאלה, אז אומרת ככה, פוליסת הביטוח, החברה מקבלת 1,000 שקל, ההסתברות של החברה להפסיד הוא כמה? 450. מה הרווח שלה? 1,000 פחות? 450. אז אני אומרת ככה, בוא נגיד, הלקוח משלם 1,000 שקל, וההסתברות של הנזק של החברת ביטוח הוא 450. נכון. אז מה הרווח של החברת ביטוח? 1,000 פחות כמה? 450. לכן, באים ואומרים לי, מה תוחלת הרווח? מה תוחלת הרווח של החברה? זה 1,000 פחות כמה? X. בעצם לא, אתם לא צריכים את כל זה. אבל 450 זה לא ה-X שלי? זה התוחלת, כן. זאת 450 תוחלת הנזק. הכולל. הוא משקיע 1,000 שקל, הלקוח, הנזק של החברה שיכול לקרות מכל האפשרויות הוא כמה? 450. כלומר, החברה מרוויחה כמה? 550. 550. הם תמיד מרוויחים. שימו לב עוד פעם, אני עוד פעם מדגישה, שימו לב כמה פעמים מדגישה את זה, שסטיית התקן היא תמיד חייבת להיות מה? אוקיי. וזה שונה מסטיית התקן, וזה הנכון. זה לא נכון, זה הנכון. לא נכון לעשות SD1, וצריכים לחשב את השוניות, ומזה להוציא מה? שורש, זה שונה מזה. אז כשאני רוצה לחשב את סטיית התקן, אני אקח את השורש של השונות של הסכום של כולם, ואחשב את... ולא אקח סטיית תקן של כל אחד, ואני אוציא שורש. אז כדרך, אוקיי? זה מה שרשמתי כאן. אוקיי, מה שעשינו עד עכשיו, למדנו על משתנה מקרי בדיד או רציף? בדיד. ועכשיו נעבור למשתנה מקרי איזה? רציף. עכשיו, מה ההבדל ממשתנה מקרי בדיד, שבכל שני ערכים יש לי מספר סופי? בדרך כלל עסקנו במספרים, אתם רואים? מספר האנשים, מספר העצים, או שאני יודעת מספר להגיד ב... קזינו, אז יש לי או זה או זה. אין לי את כל האפשרויות, אוקיי? אין סוף אפשרויות. אוקיי, אז עכשיו אני מדברת על משתנה מקרי רציף, ובואו נראה בעצם, מבחינה מהותית, מה ההבדל ביניהם. אוקיי, חוזרים בחזרה. משתנה מקרי. אוקיי. עוד פעם, אני חוזרת ככה. משתנה מקרי הוא תוצאה מספרית שנקבעה על ידי המאורעות הפשוטים של הניסוי המקרי, וסימן אותו באיזה אות? X, נכון? אין פה, אני עכשיו חוזרת. זה חזרה. משתנה מקרי בדיד הוא משתנה שבכל שני ערכים שלו יש מספר סופי של מה? שערכים. אוקיי? אין פה דבר חדש. לקחתי והעתקתי מה שעשינו קודם. את המשתנה הבדיד תיארנו על ידי פונקציית הסתברות הבדידה, נכון? עשינו X, ומתחת לזה מה? P של X. זאת אומרת, X... זה המשמעות, X, 1, 2, 3 וכן הלאה, זה ה-X, ומתחת לזה יש את מה? את ה-P. זה המשמעות של פונקציית הסתברות, אוקיי? ומתחת לזה, כשהסיגמה של ה-P חייב להיות תמיד כמה? 1. עכשיו, שימו לב, זה מה שמיוחד במשתנה בדיד, ונראה שהוא שונה ממשתנה רציף. את המשתנה הבדיד, תיארנו על ידי פונקציה, טבלה, שימו לב, בא לכל ערך את ההסתברות ההופעה, נכון? לכל ערך יש מה ההסתברות שלו שהוא מופיע, נכון? כן. ככה בנינו. משתנה מקרי רציף הוא משתנה שיכול לקבל אינסוף ערכים. כלומר, אורך חיי מצבר, גובה, נפח, משקל. זאת אומרת, אם בא מישהו ואומר לי, תשמעי, הגובה הוא 12.1, זאת אומרת, לא, זה 12.1, אז מישהו יכול להגיד, לא, זה 12.101, וכן הלאה, 0.9. בקיצור, אין סוף ערכים. תלוי ברמת הדיוק של המדידה. אני מחליטה על רמת הדיוק, אבל מעשית, זה בעצם אין סוף ערכים.
עכשיו, הסתברות, חישוב הסתברות במשתנה מקרי רציף נעשית באמצעות פונקציה. כמו שעשינו פונקציה הסתברות למשתנה בדיד, יש גם פונקציה למשתנה איזה? רציף. פונקציה זאת מתקבלת, אתם זוכרים שדיברנו על משתנה רציף, בונים היסטוגרמה? ומחברים ומקבלים פוליגון? אז אני באה ואומרת את הדבר הבא, שימו לב. כלומר, מקבלת פוליגון, והנה פה למשל, אוקיי, תסתכלו כאן. אז אני אומרת, אני ארשום פה למעלה, זה תיארנו כאן היסטוגרמה, ועכשיו אני באה ומתארת פה איזה משתנה רציף, שעשיתי איזושהי עקומה שחיברה בין כל הנקודות, וזאת העקומה שמתקבלת. עכשיו שימו לב, אנחנו דיברנו כשהמשתנה משתנה רציף, שתיארנו היסטוגרמה, אמרנו השטח מתאר את השכיחות היחסית. השטח. ובמקרה שאנחנו עוסקים עכשיו באוכלוסייה, אז השטח לא מתאר את השכיחות היחסית, מתאר את ההסתברות, כי זה השכיחות היחסית במדגם או באוכלוסייה? באוכלוסייה. אז לכן, כשאנחנו מדברים עכשיו באוכלוסייה, זאת אומרת, סך הכל השטח הוא כמה? כולו אחד, ההסתברות של כולם היא אחד. אני באה ואומרת, אין לי שטח מעל ל-A. שאלו אותי, מה ההסתברות של A? הרי לקבל ערך אחד מתוך אין סוף שווה לכמה? אפס. זאת אומרת, אין הסתברות לערך. כשאנחנו מדברים על משתנה רציף, אין משמעות לערך, כן? כי הרמת הדיוק שלו היא אינסופית. ולכן אני יכולה לשאול תמיד, כשיש לי משתנה רציף, אני לא יכולה לשאול מה ההסתברות לקבל 8, אלא מה ההסתברות לקבל בין 8.1 לבין 8. כמה? 2. אני יכולה לדבר על השטח. הסך הכל השטח הוא 1. זאת ההסתברות. כלומר, מתחת לעקומה השטח מתאר את ההסתברויות. ופה הוא אומר לי, עבור איזה ערכים אני יכולה לחשב את ההסתברות, אוקיי? אז אם ככה, אני באה ואומרת, מה ההסתברות לקבל ערך ספציפי במשתנה רציף? מה תגידו? מה ההסתברות לקבל ערך ספציפי? לא בין שניים. אפס. כי מעל לערך יש שטח? שואלת, מעל לערך יש שטח? לא. אז אני אומרת, ואמרנו שטח מבטא הסתברות במשתנה רציף? אז אם אין שטח, אין הסתברות. נכון. אז ההסתברות היא כמה? אפס. תחשבו כמו 0.2 לחלק אינסוף. זה אפס. כאשר עוסקים במשתנה רציף, ההסתברות לקבל ערך ספציפי 0, ותיאורטית יש מה אינסוף? ערכים. לכן, אנחנו לא נתעניין בהסתברות של X, נא לשים לב, לא נסתברות, אלא כמו שעשינו עכשיו, מה ההסתברות לקבל צד פאה של 2, מה ההסתברות לקבל שם, כשמשתנה בדיד, לכל ערך יש הסתברות. במשתנה רציף, ההסתברות של ערך שווה למה? 0. ולכן אני לא אוכל לשאול מה ההסתברות לקבל ערך 2, כי אני אגיד, מה? אפס. אני אתן לכם בבחינה, משתנה רציף. כן, במשתנה רציף, אין הסתברות לערך. לערך. רק לבין ערכים יש. בין ערכים יש. זאת אומרת, אלא שימו לב. אני רוצה, לכן לא נתעניין בהסתברות שהיא תקבל ערך ספציפי. כמו שעשינו עד עכשיו, מה ההסתברות לקבל את הפאה 3 בהטלת קובייה? ואני יודעים מה הסתברות לקבל פאה 3 היא שישית, אוקיי? אלא מה ההסתברות ש-X יהיה בתוך רווח מסוים? כלומר, מה ההסתברות לקבל גובה בין 162 לבין 100? בדיוק. חייב להיות גבולות. לא חייב להיות סופי. לא, אני יכולה להגיד לך, למשל, אם זה הולך ככה, מה ההסתברות לקבל מעל 162? זה כן, זה שטח. זה שטח מפה. כל הזה זה שטח, כן? אבל רק אתה לא יכול להגיד לי מה ההסתברות לקבל מה? ערך. כל זמן שזה שטח, זה בסדר. אוקיי? אנחנו נראה. עכשיו, אם ככה, בעצם, אם ישאלו אותי מה ההסתברות לקבל בין 150 ל-160, זה כמו ההסתברות לקבל בין גדול או שווה מ-150, קטן או שווה מ-160, כי ההוספה של הערך הזאת היא משמעותית? לא. אז זה לא משנה אם אנחנו כותבים קטן או שווה או קטן, כי הסתברות של ערך שווה למה? אפס. אוקיי? תוחלת המשתנה המקרי בדיוק כמו שעשינו במשתנה בדיד. התוחלת של X זה נקרא למה? מיו. מיו, זה מיו. זה פשוט
מי הוא, התוחלת של X מי הוא, והשונות היא תהיה מה? סיגמה בריבוע. כותבים בדיוק כמו במשתנה בדיד, מה התוחלת ומה השונות, אלא פה אנחנו נעשה את זה עבור משתנה רציף. זאת אומרת, לכן חישוב ההסתברויות של משתנה מקרי רציף קשור בשטחים מתחת לעקומה. וסך הכל השטחים מתחת לעקומה, סך יהיה אחד. עכשיו, מתברר שכדי שנוכל לחשב את ההסתברות, נצטרך לחשב מדד שנקרא מה? ציוני תקן. עכשיו ציוני, אז אתם רושמים פה? ציוני תקן. ציוני תקן, מסמנים אותם באות, ציון תקן של XI, נסמן אותו Z של XI. Z זה מתאר ציוני תקן. Z של XI, הציון תקן של XI, נכנה אותו Z של XI. לא, כרגע. Z של XI. עכשיו, זהו מדד למיקום יחסי באוכלוסייה. עבור משתנה כמותי, אוקיי? עבור משתנה כמותי. זה משתנה כמותי רציף, וגם עושים את זה אבל לא רציף. עבור משתנה כמותי, אוקיי? הוא מבטאים אותו, אוקיי? מבטאים אותו כסטייה של כל תצפית מהתוחלת, כלומר מהממוצע, ביחידות של סטיות תקן. כלומר, מה זה אומר? זה אומר שה-Z, שימו לב, זה XI פחות מיו, פחות הממוצע באוכלוסייה, ביחידות של מה? של סטיות תקן. אני מחלקת את זה בסטיות של... U זה כמו E של X? נכון, זה ממוצע אוכלוסייה. טוב, E של X? כן. בעצם ה-XI פחות התוחלת, חלקי סטיות תקן. בדיוק. זה XI פחות התוחלת, מחולק במה? בסטיות מה? תקן. מה? זה סיגמה. סטיית תקן. SD, אבל אנחנו לא נכתוב SD, נכתוב עכשיו סיגמה. נכתוב מיו וסיגמה, אוקיי? זה הסיגמה? כן, זה הסיגמה X. סיגמה, זה כמו O כזה, לא סגור ממש, אוקיי. זה סטיית תקן. זה כן. אוקיי. זהו מדד למיקום יחסי. זהו מדד לקיום יחסי שאומר... למה? מדד למיקום יחסי, שאומר איפה אני יחסית לממוצע, איפה אני עומד יחסית לממוצע, ביחידות של סטיות תקן. אוקיי? ביחידות של סטיות תקן. אנחנו תכף נדגים וזה יהיה ברור, אוקיי? עכשיו, נניח, אני אמשיכה כדי להעביר את זה, אוקיי? נניח שאנחנו דוגמים באופן מקרי בחור שיש לו שכר של 10,000 ש"ח והגובה שלו הוא 170 סנטימטר. כדי לדעת מה המיקום היחסי שלו במדגם, השווינו את השכיחות המצטברת, נכון? של השכר עד 10,000, זה המאון. השכר עד 10,000, וחשבנו את המאון עד 10,000, וחשבנו את המאון עד כמה? בגובה עד כמה? עד 170 סנטימטר. המאון זה המאון ה-70%, זאת אומרת עד אליו 70%. אז מה עשינו כאן? כשהיה לנו מדגם, הסתכלנו במדגם,
וישבנו בשני הערכים האלה על ידי המעונים. אז נניח שבשכר הוא היה במעון ה-60% ובגובה המעון של ה-40%. ויכולנו להגיד איפה יחסית הוא היה יותר מה? גבוה. זאת אומרת, השווינו בין המעונים ויכולנו להגיד איפה יותר יחסית גבוה. זה היה מדד למיקום יחסי. לא קשור לסולם המדידה. כלומר, הלכנו ושווינו איפה המעון שלו מגיע פעם עד 170 בגובה, ומה המעון שלו ב-10,000 שכר, ואמרנו, באופן יחסי לאוכלוסייה שלו, לקבוצה שלו, איפה מדד המיקום היחסי שלו גבוה יותר. עד פה ברור? נעשה את אותו הדבר, אבל הפעם על ידי זה שנשווה את התצפית, נעשה הפעם, נעשה הפעם את אותו הדבר, אבל על ידי זה שנחשב את ציון התקן. אז אני אומרת, שנחשב את ציון התקן. כלומר, עצם זה שהוא מדד כמותי, ויש לי על נתונים באוכלוסייה, כלומר, יש לי את מיו ואת מה? סיגמה. וסיגמה. אני יכולה לחשב את המדד למיקום יחסי באוכלוסייה. עד פה ברור? אז למשל, ואני אראה, עכשיו נעשה כמה דוגמאות כדי להמחיש את זה, אוקיי? למשל, בא מישהו, כמו שעשינו בעבר, בא מישהו ואמר לי ככה, תראו את הטבלה, בא מישהו ואמר, קיבל באנגלית ובמתמטיקה, קיבל ביניהם את הציון איזה? 80. אם אין לי שום נתון, אני אגיד שהוא הצליח אותו הדבר, נכון? אבל, אולם כאשר נוסיף יחידת מידע כמו הממוצע, מתקבלת איזה תמונה? שונה. זאת אומרת, הוא הצליח איפה יותר? באנגלית, כן? הממוצע הוא 70, והוא קיבל מה? מעל הממוצע. כלומר, יחסית לכיתה, הוא עשה יותר טוב, איפה? באנגלית. אבל אני אומרת, זה לא מספיק. בוא ניתן נתון אחר, ואני אומרת ככה, בשניהם קיבל 80, ובמתמטיקה קיבל 80, ונניח שהממוצע בשניהם בדיוק אותו הדבר. אז יחסית לממוצע, בשניהם הוא עשה אותו הדבר. אבל איפה הוא הצליח אותו? זאת אומרת, יחסית לממוצע בשניהם, הוא עשה אותו דבר. אבל אני אוסיף יחידת מידע, סטיית תקן. ואז אני אומרת, שימו לב, במקרה הזה, איפה הוא עשה יותר טוב? אני באה ואומרת את הדבר הבא. 80 פחות 70 זה אותו דבר, נכון? עכשיו, אני באה מחשבת ציון תקן, ואני אומרת, אני מחלקת את זה במה? ב-10. וזה אני מחלקת בכמה? ב-5. שזה אומר ככה, הסטייה של 10 אומרת לי שהוא נמצא בשתי סטיות תקן מעל מה? 10. כמה סטיות תקן זה? 10 לחלק 5, כמה זה? שתי סטיות תקן מעל הממוצע. וכאן הוא נמצא רק סטייה תקן אחת מעל הממוצע. אז איפה הוא נמצא יחסית הכיתה יותר מעל הממוצע? פה. באנגלית, כן? כאן הוא נמצא בשתי סטיות תקן מעל הממוצע. הוא הרבה יותר רחוק מהממוצע. כי מה זה סטיית תקן? הוא אומר לך סטייה מהממוצע. אז אני באה ואומרת, הסטייה שלו מהממוצע פה היא הרבה יותר גדולה מאשר כאן. כלומר, מה? בדיוק. אז לכן הוא עשה יותר טוב איפה? באנגלית. כלומר, כל יחידת מידע כזאת של ממוצע וסטיית תקן מאפשרת לנו לקבל תמונה שונה, והיא נותנת לנו את התמונה האמיתית. אז אם ככה, עכשיו אני רוצה להבחין בין ציון תקן לבין מה? סטיית תקן. עכשיו. אוקיי. סטיית תקן. אז אני אכתוב כאן, פה, זה, ציון תקן, ציון תקן, ציון תקן, זה מדד לכל פרט שאומר לי עד כמה הוא רחוק מהממוצע, אוקיי? זה אומר לי עד כמה הוא רחוק מהממוצע. איפה עומד יחסית לממוצע, נכון?
על כל פרט. סטיית תקן זה מדד פיזור של כל הערכים, לא על פרט. אומר לי, סטיית תקן של כל האוכלוסייה היא כך וכך. דרכה אני מחשבת את מה? את ציון מה? דרך סטיית התקן, אני מחשבת את מה? ציון התקן. אז שימו לב, ציון התקן זה מדד למיקום יחסי שניתן לכל פרט. סטיית התקן זה מדד שמבסס אותו על כלל האוכלוסייה. דרך סטיית התקן והתוחלת, אני מחשבת את... ציון התקן זה לכל פרט בנפרד? כן, אז בדיוק, אז רק זה הסיכום, נעבור לסיכום. בדיוק. שתי דקות, אני קוראת את הסיכום. ציון תקן זה בדיוק מה שאמרנו ואני עוברת על מה שכתוב. ציון תקן הוא מדד למיקום יחסי עבור משתנה כמותי, כשהציונים המתקבלים הם יחסית לתוחלת ולסטיית התקן. כך הוא מנטרל את סולם המדידה. כלומר, אני אוכל להשוות בין ציונים באנגלית לבין ציונים במתמטיקה, כי ניטרלנו את סולם המדידה. מחיים אותו ציון תאור, כמו שעושים בעצם במתאם. גם במתאם מחסירים ממוצע ומחלקים בסטיית תקן. גם הוא מנוטרל מסולם המדידה. זה ציון שמבטא את המחה של תצפית מסוימת מממוצע התפלגות ביחידות של מה? סטיית תקן. כלומר, מספר סטיות התקן שיש בין תצפית מסוימת לבין ממוצע האוכלוסייה. ככל שפיזור בהתפלגות קטן יותר, משמעות...